ערב טוב וברוכים הבאים לפורום הרצאות האורח של תוכנית המצטיינים בקריה האקדמית אונו. הערב אנחנו עוסקים בספרות ישראלית חדשה ומתמקדים בסופר יוסי סוכרי, מחבר נועז ורב גוני אשר פרסם לאורך שני העשורים האחרונים כמה רומנים בולטים, בהם אמיליה ומלך הארץ שיצא לאור בבבל 2002, מקלטור בידיעות אחרונות ב-2005, בנגזי ברגן בלזן, עם עובד ב-2013, ועם זלג, ועם עובד גם כן ב-2018. עד עתה נכתבו מאמרים והתקיימו כנסים אשר עסקו בכל אחד מהספרים בנפרד, אך עדיין לא התקיימה הערכה כללית של הקורפוס הספרותי כולו, הערכה אשר עמדה על התפתחותו לאורך השנים, על הקונטקסט ההיסטורי הייחודי שבו התפתח, ועל השאלה האם סוכרי הוא למעשה קול של דור של אינטלקטואלים, בני מאגרים, מזרחים, הנקראים בין שורשים של מסורת ביתית לבין כנפיים של ערכים אוניברסליים של העולם הגדול. לשם כך ביקשנו למקד את הדיון בשני מאפיינים בולטים בספריו, האחד העיסוק בבעיות חברתיות, והשני העיסוק בבעיות קיומיות, וקבענו את הכותרת של הכנס, היבטים חברתיים וקיומיים בקורפוס הספרותי של הסופר יוסי סוכרי. למתח בין העיסוק החברתי לבין העיסוק בקיום האנושי יש שורשים היסטוריים, ואני מוצאים אותו ביריבות האינטלקטואלית הקשה שהייתה בין המרקסיזם לאקזיסטנציאליזם, יריבות שהייתה בשיאה במהלך סוף שנות ה-40. אציין בקצרה כמה תחנות משמעותיות בעימות זה. מרטין היידיגר, המייסדים של המסורת האקזיסטנציאליסטית, התייחס למימרה המפורסמת של מרקס, שטען כי הפילוסופים רק מפרשים את העולם בדרכים שונות, והמטרה היא לשנות אותו. היידיגר, ביחס למימרה זו, טען בלעג כי מרקס למעשה מניח באופן אבסורדי שהוא יושב מחוץ לעולם, מחוץ למציאות. מנגד, עם הופעת האקזיסטנציאליזם הצרפתי, ב-1948 חיבר קומיסר התרבות של הקומוניזם, הפילוסוף ההונגרי ג'ורג' לוקאץ', התקפה חריפה על הפילוסופיה החדשה תחת הכותרת אקזיסטנציאליזם או מרקסיזם, וטען כי האקזיסטנציאליזם מעדיף את הרוח על פני החומר, את האינטואיציה על פני הדיאלקטיקה, את החירות הרוחנית האישית על פני הדטרמיניזם החומרי. התלקחות מחלוקת זו קראה את הפילוסופיה האקזיסטנציאליסטית בצרפת לתומכי סארט, שעדיין ניסה להתגבר על הסתירה הפנימית בין רעיון החופש שלו לבין דבקותו בהכרעות היסטוריות הכרחיות, לבין קמי ומרלו פונטי שדחקו בבני האדם לא להכפיף את קיומם לצרכים אידיאולוגיים. מסורת אחרונה זו לא לחינם באה לידי ביטוי לא בחיבורים פילוסופיים, אלא דווקא בספרות, מדיום שדרכו ניתן להציב את האדם בהקשרו החברתי והפוליטי, בתוך מארג של יחסי כוח, אך יחד עם זאת, לעשותו לחופשי לדון בדיבור פנימי אינסופי, בקיום בתוך העולם המורכב והרב גוני. במידה רבה הסופר יוסי סוכרי, שהשכלה שלו היא בתחום הפילוסופיה של המאה ה-20, מייצג את המסורת הפילוסופית ספרותית הזו בהקשרה הישראלי. נקודת המוצא שלו היא מעמדו כמזרחי בשולי החברה, אך דיבורו הפנימי אף פעם לא מסתכם בטענות אידיאולוגיות פורמליות, ותחת זו הוא לוקח את הקורא למחוזות אקזיסטנציאליסטיים, לאירורים קיומיים אשר מפשיטים את המחבר ואת הקורא מלבושם התרבותי וההיסטורי, ומשליחים אותם אל מרחב אנושי אוניברסלי בו מושעים יחסי הכוח, מופשטים הסמלים, שדה אשר רק בו יכול האדם להיות בן חורים באמת. כמו צייר מיומן, סוכרי מתחיל את ציורו בנקודה אחת, כן? כך גם ספריו מתחילים עם גיבור או גיבורה הזוהמים על האינרציה החברתית שקפתה עליהם שוליות חברתית, אך עם התקדמות הקריאה הולכת ונרקמת תמונה רחבה יותר בדמות זו, העסוקה לרוב בדיבור פנימי אינסופי, הופכת מדמות שולית בחברה הישראלית לדמות אוניברסלית, היכולה לדור בנוחות בכל אחד ממרכזי התרבות של המערב. מי שיפתח הערב נושאים אלה ואחרים הם שורה של דוברים, דוקטור נבית בראל, עורכת אליקון כתבת ספרותי, פרופסור צבי בן דור, היסטוריון מאוניברסיטת ניו יורק, ופרופסור ערן דורפמן מהמחלקה לספרות באוניברסיטת תל אביב. הפורמט הוא שלכל אחד, לכל דובר יש 15 דקות, ואחריהן יקבל הסופר יוסי סוכרי את הזכות
לתגובה לחמש דקות. בסוף נקדיש 20 דקות לשאלות סטודנטים. אנו נתחיל בדוברת הראשונה, דוקטור נבית בראל, משוררת, ילידת אשקלון, קלת פרס ראש הממשלה לספרות, דוקטור לספרות מבית הספר למדעי התרבות של אוניברסיטת תל אביב, ועורכת כתב העת הספרותי הליקון. הכותרת של ההרצאה שלה היא בין רצון למימוש אצל המזלג ובנגזי ברגן בלזן. בבקשה נבית. ערב טוב אבנר, תודה רבה לאבנר בן זקן מהמכללה האקדמית קריית אונו מתוכנית המצטיינים. תהליך בירור הזהות של עמנואל המזלג הוא אינסופי, כמו תנועה של טבעת מוביוס, נחש שנושך את זנבו שלו, פרפטום מובילה. מדוע זאת? כי המזלג, גיבור הרומן האחרון מאת יוסי סוכרי, הנושא את שמו, שייך לכל מקום ואינו שייך לשום מקום. הוא פורס את זרועותיו ימינה ושמאלה אל המזרח ואל המערב, אבל למעשה מוצא את עצמו קרוע בין לבין, במרחב ביניים של ניסיון ושל מאמץ. על פי קטגוריות רבות של השתייכות, המזלג הוא בין המערב, אינטלקטואל שבקיא בספרות, במוסיקה, באופנה ובפילוסופיה המערבית, הקים משפחה עם רופאה מהאליטה הישראלית והתרחק מהפריפריה, אבל פעמוני מזרח מדנדנים בו כל העת. הקיום דמוי האליטה שלו קורס תדיר והוא מרגיש שהוא שייך למסורות עבר, בוכה את בחיים של סבא וסבתא שלו, מבקש לחיות מחדש את דמויותיהם של הוריו המתרחקים ממנו, נוסע על מרוקו ולוב כדי לחוש את גופו במרחבים שכמו חייבים להיות שייכים גם לו, אבל מסעותיו נכשלים, גופו קורס, זיכרונותיו נדמים לו עקרים, משפחתו מתפוררת, האהבה שלו מתעתעת בו. בכל פעם שהמזלג מנסה להגשים חלום, מתגלה עוד משאלה, בכל פעם שהמזלג מנסה למלא זיכרון, מתגלה עוד שכחה, ובכל פעם שהמזלג מנסה למצוא מזור, מתגלה עוד פצע. זוהי התנועה האינסופית של כינון הזהות שמציע סוכרי ברומן זה, ועליה מושתתת תפיסת הטראומה העדתית שסוכרי מבקש להנחיח בספרות העברית מזה שני עשורים. אני רוצה להאיר בדבריי להלן מקצת מחשיבותם של גילומי התנועה הזו בפואטיקה של סוכרי, כמו גם את מרכזיותו של המרחב הסיפי שתנועה זו מייצגת ברומן המזלג, ולהראות מעט כיצד המתח הזה קיים גם ברומן הקודם שפרסם סוכרי, בן גזי ברגן בלזן, שגיבוריו יהודים לוביים מן המחצית הראשונה של המאה ה-20, אשר חולקים יחד עם בני עמם את תלאותיה של רדיפת היהודים בשנות מלחמת העולם השנייה. אבל תחילה המזלג. על פי מסורת יהודי מרוקו, השם המזלג משוייך לתכשיטנים, אומנים של התחת זהב וכסף, מקצוענים שרוכנים על חומר והופכים אותו לקישוט, שמתמקדים בפרטים הקטנים, שעוסקים במלאכת יד, אומנים. תנועת החיים של המזלג מממשת את הפעולה שמציין השם שלו, חומרי זהות כמו מוגשים אליו גולמיים ובלתי מפוענחים, והוא מבקש שוב ושוב לגלות את היופי בתוכם, ליצור מהם כלי משלו. המימוש הזה מקבל ייצוג גם במשיכה של המזלג אל יופי ואל אסתטיקה חיצונית, למשל כשהוא מגיע לבירת ארגנטינה, ואני מצטטת. ראשית פנה לטורטוני, שקרא על אודותיו שהוא בית הקפה המפורסם ביותר בדרום אמריקה, כשעבר בדלתות הזכוכית המחופות וילון, נדהם. בית הקפה שכן באולם עצום, שנדלירים עשויים זהב העירו את החלל ותמונות רבות מילאו את קירותיו הספונים עץ. תקרת הזכוכית המאותרת זהב, רצפת העץ הממורקת והמלצרים המטופחים שסבבו בין השולחנות, כל אלה יפנטו אותו עד שדחה את תוכניותיו להמשך ונשאר שם עד סוף היום. המזלג התענג על הקפה שלו. הוא הניח את ספל החרסין על צנוחית קטנה ולחש לעצמו, הגורל התאכזר אליך, המזלג. אתה ממש כמו אישה שנולדה בגוף של גבר. אסור היה לך להיוולד בישראל, הרי אתה לגמרי לגמרי גבר לטיני. סוף ציטוט. משיכתו של המזלג לרעבתנות ולגילונים של טיפוח, שבה הוא מתרוסקת בכל פעם שהוא נתקל בגסות ובחיעור. הוא מבקש את היופי בכל מקום, אבל מקבל את היעדרו. גם כאשר הוא מוקף בו, הוא חושב על המקומות שבהם הוא איננו קיים. על כן, בכל מקום שבו נדמה להמזלג שהוא מצא את מה שחיפש, תהיה זו השלמה, פיוס, השתייכות או ביטחון, הוא עסוק בעצם החיפוש הוא בהיעדר. גם כשהוא נהנה ממנעמי בית הקפה המפואר, הוא אומר לעצמו שהגורל יתאכזר אליו. תנועת הנפש של המזלג היא אפוא תנועה שאיננה מפסקת, ולפיכך מזכירה חיתות בפצע כעמדה טראומטית. העמדה הטראומטית של המזלג כלפי תנועת המטוטלת בין המזרח
למערב של הזהות שלו, קשורה למתח שבין דחייה ובין מימוש ולתפיסה של דיכוי מעמדי כטראומה בין דורית. חוקרת הספרות שושנה פלמן הציעה שהמודעות לטראומה מחייבת סוג חדש של קשב, קשב לעדות על הבלתי אפשרי. הטראומה היא לא רק סבל חוזר שמקורו באירוע אחד, אלא עזיבה הנמשכת והולכת של הזיכרון הכואב. התנועה הנמשכת והולכת הזו מבוטאת בעלילת הרומן אמזלג, גם באי הנחת שאמזלג חש, ובכישלונותיו השווים והולכים להקות שורשים. כשאמזלג עומד בפני ניתוח קשה ומסכן חיים, הוא חושב על ספר מסוים ועל מקום מסוים. ציטוט: עיניו שוטטו בינות לספרים והדיסקים על המדף, ואז ספר האי נחת של פרננדו פסואה התבלט בשדה הראייה שלו ולא נתן לו מנוח. אפשר שלעולם לא אקרא שוב את הספר הזה הרהר לעצמו. למרות המלנכוליה והחידלון ששלטו בדפיו, העניק לו הספר רגעי עושר רבים מספור, שלא לומר נחמה כמעט דתית, סוף ציטוט. ברור שאי הנחת היא מטאפורה קיומית ברגע הזה בעלילה, אבל זו אי נחת מסוג שמחייב להיות פיצוזה ולהתמקם בכמה מקומות בה בעת. כשאמזלג מרגיש אפס קצה של השתייכות, אל טקסט, אל אומן, אל קרוב משפחה, אל אישה, הוא חייב לעשות לו מקום, כלומר, לנסוע אל המקום שקשור אל תחושת ההימשכות. לא רק אל מרוקו ואל לוב הוא נוסע בעקבות משפחות הוריו, אלא גם כשהתאהב בשירתו של פסואה, חייב היה לנסוע לליסבון כדי להרגיש את מקומו של הספר. התנועה הכמעט קומפולסיבית הזאת, שבבסיסה טשטוש של גבולות בין אירועים בעבר ובין תחושות בהווה, מקבילה לשיבוש זמנים שמחולל אירוע טראומטי ולאזמניות שפרויד ייחס ללא מודע. שימו לב לקטע שובר הלב הבא, כאשר אמזלג הולך עם ביתו אל מחוזות ילדותו, והעבר נמהל בהווה באופן מבהיל. כל הדרך לבית הוריו החזיק אמזלג בידה של אנה, ושניהם שתקו. כשהוא אוחז בהגה בידו האחרת, הניח למחשבותיו להפליג. הוא נזכר בימים שבהם נסע עם אמו לבקר את סבתו בגבעת שמואל, גבעה שלא הייתה בשנות ילדותו אלא עמק. בעמק הזה נקברו חלומותיהם של ילדי המקום, ושכבות החול האינסופי של השכונה כיסו אותם, הפתיר בכל רם מבלי שהתכוון. אנה התנערה מהרוריה. מה אבא? מה אמרת? שום דבר מתוקה, סתם נזכרתי במשהו מפעם, הרגיע אותה אביה. אמזלג נזכר במגרש הכדורגל חסר השערים, שכונה בפי כל בית המשפט, משום שמפעם לפעם נערכו בו משפטי צדק מהירים לתושבי השכונה, וכן משפטי ראווה נגד מדינת ישראל. הוא נזכר בסוסים הדוהרים כמבקשים לצאת אל מחוץ לגבולות השכונה, ובעיני רוחו ראה גם את שורת המרצפות העקומות בדרך לבית הכנסת, שריף ארוך ומוזנח למראה, מוקף חול מלוא העין. אמזלג חשב על בני משפחתו, על דודו, אליהו, לילו, שבכל שעה משעות היום יכולת לראות אותו מהלך בגבעה סחור סחור, לגופו חליפה מיושנת ועניבה קשורה לצווארו, על ראשו חבש לילו ברט, ירוק, ופיו מלמל, השם שלי צריך להיות לי, לא, לי, לא. יא בכיין, אמר לאמזלג חברו דניאל רוזנצווייג, כמה אפשר להתבכיין ולהתמסכן? למה זה טוב? סוף ציטוט. את גבעת שמואל מתאר אמזלג כעמק, ובכך מערבל את תוואי האדמה הזה שקשור אסוציאטיבית באוצר המילים הציוני עם חלוצים ועם קיבוצים, עם שאיפות להקמתה של חברת מופת ועם דיכוי עדתי, ויוצק בו תוכן מחודש. גבעת שמואל איננה גבעה, היא עמק, עמק שקובר חלומות של אנשים, ולמעשה בית קברות, אנדרטה. אמזלג מבקש לייצר לעצמו אפוא את טרמינולוגיית הזהות האישית שלו, את המיתולוגיה הישראלית ההיסטורית שלו, והוא עושה זאת בכוח יצירתי רב. הפסיכואנליזה המוקדמת מתייחסת לכוח היצירתי הזה כהכרחי להתמודדות עם טראומה. אקט הדמיון לפיה הוא עזיבה מתמשכת של אירועים ממשיים, שאותם אנחנו מבקשים למחוק, אבל עצם המאמץ מנחיח אותם שוב ושוב. כל פצע של הנפש הבלתי נראית, כל היעדר, יוצר רצון להתנתק, ליצור דיסוציאציה ולספר לעצמנו סיפור אחר. במאמרו, הזכרות חזרה ועיבוד, תיאר פרויד, אופן התמודדות עם טראומה שבו עובר המטופל תהליך מיוחד של עיבוד. הפצע נעקף, ואיתו גם החומרים הנפשיים שהובילו לחינונו. אני מצטטת, שכיחת רשמים, סצנות וחוויות מצטמצמת כמעט תמיד בחסימתם. כאשר המטופל מדבר על הנשכחים הללו, רק לעתים רחוקות יוותר על ההזדמנות להוסיף. השכחה נתונה למגבלה הנוספת כשאנחנו מביאים בחשבון את הזיכרונות המחפים, המחפים הקיימים בדרך כלל. הזיכרונות המחפים
מהווים משקל נגד לשכחת הילדות המוכרת והחשובה. בזיכרונות הללו נשמרים לא רק כמה דברים מהותיים מחיי הילדות, אלא כל מה שהוא מהותי בילדות. הם מייצגים את שנות הילדות הנשכחת בצורה מספקת, כשם שתוכנו הגלוי של החלום מייצג את מחשבות החלום. הטראומה היא אפוא לא רק סיפור האירוע, אלא גם הדחקתו ושובו של המודחק כדי להבין את החוויה. השכחה היא חלק בלתי נפרד מהטראומה, והיא מסבירה את המבנה המושהה שלה. האירוע הטראומטי מתברר רק בזמן ובמקום אחרים. הטראומה שתוקה ברובה, והיא מומרת לדרמה יצירתית. המזלג רודף אחרי בורות רק כדי למלא אותם. את חייו עד כה הוא מכנה הזמן הקבור. המטאפורה התשתיתית הזאת מקבלת חיים בכל אחת מיצירותיו של סוכרי שקראתי, והיא מכילה בחובה את הפעולה הבלתי אפשרית של ניסיון האחיזה בזמן. לבודד ממנו רגע אחד, להיזכר בו כפי שהיה בדיוק, להישאר גם בהווה הנזכר וגם בעבר המוזכר, לחיות את הרגע הנזכר מחדש, לתקן אותו ולהרגיש שייך אליו. ואומנם הרי מה שנקבר התקלה זה נקבר ואין אליו גישה, והזיכרונות מתעתעים שוב ושוב והשייכות מתנדנדת ופרוצה אף היא, נדמה שהגאולה של המזלג מצויה לא בניסיונות המתמשכים לכונן לעצמו זהות, אלא ביסוד קבוע יותר. רגש של ויתור שהוא מזהה עם אהבה ועם חמלה, וקראו את סוף הרומן המזלג כדי להיווכח כמה הוא משמעותי עבור המזלג ועבור המחבר שכתב אותו, מושג ויתור. סילבנה, גיבורת הרומן בנגזי ברגן בלזן, מתמודדת עם כוחו של הוויתור לאורך תלאות חייה בשנים של דיכוי אלים. סילבנה מוותרת למשל על השמיכה שלה, לטובת אחותה ואימא שלה, עד שהיא מרגישה שעברי הגוף שלה נושרים ממנה מרוב קור. באונייה היא מנסה לראות מבעד לערפל להופף את חייה, ומבטרת על כוח הדמיון להיפגש עם חייל ארץ ישראלי כדי לספק תכלית להווה הרע שלה, אבל מבטרת כמו כדי לאפשר לדמיונותיה המנחמים להתממש ביתר קלות. כשהיא רואה את אבי השתוק ורפוי, היא מנסה להיצמד את דמותו המוכרת לה מימים ימימה, ציטוט. בדמיונה, הפליגה סילבנה לעבר הפעמים הרבות בעבר שבהן הייתה התנהגותו של אבי הכותבית לזו הנוכחית, אל הפעמים שבהם הנרפות הייתה ממנו והלאה, סוף ציטוט. אבל קשה לה להיזכר והיא כמו קופת בהווה. כשחייה מתאפיינים בסבל ובאי ודאות, היא משתדלת לא לחשוב על העתיד, היא מוותרת על כך כמעט כליל, ושימו לב כיצד היא משמשת כברנית מיומנת של תקווה ושל זמן, דווקא מעט לפני השחרור מן השעבוד. ציטוט. כל אימת שהחלה מתרקמת במוחה מחשבה על החלצות מטירת האסורים, סילבנה גדעה אותה בעודה באיבה. היא כמו מתחה את ההווה עד אין סוף, הפכה אותו למשך שאין לראות את קצותיו. המציאות העכשווית מילאה את תודעתה, הייתה לעולמה היחיד, אבל לפעמים התהפכו היוצרות ונדמה היה שזמן ההווה הוא אשר מותח אותה באימו לגלוש אל העתיד. המתיחה הזאת של בין הזמנים תתגלגל אחר כך את דמותו של המזלג כטראומה בינדורית, אבל בעוד שסילבנה חוותה שיעבוד מלא ונאבקה בו באמצעות שמירה חרופה על אנושיותה, להמזלג אין נקודת אחיזה, גם לא בהווה. התרבות היהודית הלובית מחזיקה אוצר של פתגמים ואמרות שפר. אחת מהן אומרת שאדם אינו יכול לברוח מהגורל שלו. לתקברו מאיב תשברה. את מה שנקבר אי אפשר לחיות מחדש. שני הגיבורים של שני הרומנים האחרונים מעט סוכרי הם לוחמים בלתי נלאים בגורל, המבקשים לייצר לעצמם את דמותם בעצמם. על אף מרכזיותו של מושג הוויתור והכרחיותו למציאת גאולה, המאבק לכינון זהות אוטונומית משותף להמזלג ולסילבנה, שהיא במובנים רבים אמא שלו. אסיים בקריאת הקטע שבו מתעמתת סילבנה עם מחשבת הגורל הצפוי מראש. שולחת אליה חץ ומזכירה לעצמה שתמיד, בכל זמן, הרשות נתונה. עם החיות הזאת שהאנושיות מאפשרת, כתובה הפואטיקה של סוכרי, כולה חיזיון של אפשרות להינצל מן המוות, מן הבנליה, מחוסר משמעות. סילבנה חזרה בצעד כושל אל מיטתה, דווקא עתה לאחר שטש כוחה הופיעה לעיני רוחה במלוא אמיתותו חיזיון של אפשרות. במשלוח של הצלב האדום, ראתה סילבנה סימן מובהק לכך שעדיין קיים סדר אנושי בעולם. ואם כן, שישנה אפשרות ממשית שכל מה שעברה מאז נפילת בנגזי לידי הגרמנים ועדתה, אינו אלא הזיה שתימוג בקרוב, ושרק היא עצמה העצימה את התחושות, הרגשות ונבואות האסון שפקדו אותה, ולמיתו של דבר הם נמצאים כפסע
מסופו של הביאות הגדול הזה. חזיון ההזיה הזה התנפץ חיש מהר, ופתאום נשמעו עדי פיצוצים מרחוק, החיילים והחיילות חשו למקלט תת-קרקעי והותירו את השבויים לגורלם. אימת הסכנה לא פסחה על סילבנה, עלה במחשבתה רסיס מהוריה בעבר. לנו, בני האדם, יש חופש רצון. כאיפכה מסתברא נזכרה במשפט ששמעה רבות בבנגזי, ללקברו מאיפ תשברה, ודחתה אותו על הסף. בו ברגע הפסיקה בה המחשבה, שהיא איננה מוכנה בשום אופן לסיים את חייה כך. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור נבית בראל. אנחנו נותנים 5 דקות תגובה לסופר יוסי סוכרי. בבקשה יוסי. לא שומעים אותך יוסי, לא שומעים אותך, אתה במיוט. יוסי, אתה במיוט. קודם כל, תודה רבה, נבית, שימחת אותי וריגשת אותי ולימדת אותי. אני באמת חושב שאולי מה שמאפיין את הדמויות, בוא נתייחס כרגע לדמות האחרונה, לאמזלג, זה העובדה שהוא מנסה כל הזמן באופן פרמננטי לכונן לעצמו זהות ומקום בעולם, ולמרות שהוא מודע לעובדה שזאת תשוקה ללא הועיל, כי אין אפשרות, אין לו אפשרות לכונן לעצמו מקום וזהות בעולם, לאור העובדה שהוא הושלח לתוך אופן ארגון חברתי-כלכלי שהוא כל כך זר להוויה הבסיסית שלו, ולמרות כל הניסיונות שלו, הוא מבין שהוא לא יצליח לכונן עצמו את המקום הזה, הוא לא מוותר על זה ויש לו כמיהה בלתי מרוסנת להמשיך ולכונן את המקום הזה. והוא כל הזמן נע בין הכתבים הללו, בין המודעות והתודעה הזאת שלו, שהוא שמבליחה מדי פעם, והוא מנסה הרבה פעמים לבצע הזכה שלה, להשיח את הדעת ממנה, אבל התודעה שאין לו מקום, שהוא תלוש באופן פרמננטי, אבל הוא, למרות המודעות הזאת שמבליחה בתוכו, הוא עדיין מנסה להמשיך לעשות, ויש לו איזו כמיהה בלתי מרוסנת, ובסוף לכונן לעצמו איזשהו מאחז בתוך העולם. הדבר המרכזי אולי שהוא המוטיב המרכזי למניע שלו זה סומסם של פצע שאין בעולם תחבושת שיכולה לחבוש אותו, ולא משנה איזה שינויים מתרחשו ברבדים החיצוניים של חייו, הפצע הזה בעצם הוא אולי לב ההוויה שלו, לב האישיות שלו, והוא גובר על כל ניסיון שהוא מנסה לעשות כדי, בצורה כלשהי, כדי להקטין אותו. עכשיו, התלישות של אמזלג היא תלישות שהיא תולדה של קונסטלציה היסטורית חברתית בהתחלה, קונסטלציה היסטורית חברתית כלכלית, אמזלג הגיע מהפרולטריון, מסגמנט אתני מסוים שבחברה הישראלית באותה תקופה היה אולטרה שולי, שלא לומר שקוף לחלוטין, הוא נמצא כל הזמן באינטראקציה מדממת שבין ההוויה של החיים של הוריו והתרבות שממנה הוא הגיע לבין הסביבה שבתוכה הוא חי, אבל ככל שהזמן מתקדם הוא מבין שהתלישות הזאת היא לא קשורה רק בקונסטלציה היסטורית, חברתית או כלכלית, אלא היא תלישות מטאפיזית, כלומר היא תלישות עקרונית של האדם בתוך העולם, והיא לא ניתנת לריפוי כתוצאה מנוכח העובדה שהיא כזו. ולמרות העובדה שהוא מכיר בתלישות העקרונית הזו, כמו שאמרתי, הוא מנסה כל העת בכל אופן ובכל כוח ליצור לעצמו איזושהי אשליה של היעדר תלישות, איזו אשליה של מקום, איזו אשליה של זהות אינטגרטיבית, איזו אשליה של איזו מין לכידות פנימית כזו. לדאבון הלב הוא גם לא מצליח להשלוט את עצמו. במובן הזה הטקסט הזה יש בו מימד פסימי בצורה אולי מובהקת. אני מדבר כרגע על אמזלג ולא עליי, למרות שאנשים טוענים שיש קורלציה שלא לומר חפיפה מוחלטת בינינו, אני כרגע מתייחס אליו כישות אוטונומית שאינה קשורה בי, אבל אין צל שספק שיש קומפוננטים באישיות של אמזלג שהם חלק מני, זה ברור, וכשאני מנתח את הניתוח שעשיתי עכשיו ושאני שומע את נבית, אז אני שואל את עצמי האם באמת למרות, לגביי אני שואל את עצמי עכשיו, שזו מסקנה שהיא מסקנה מאוד עצובה, האם למרות
נניח העובדה שהשגתי הישגים בחיים והצלחתי לכונן כאן משפחה והספרים שלי זכו למה שהם זכו גם בארץ וגם בחול וכל הדברים שעשיתי בחיי, עדיין אני מרגיש שאני לחלוטין נמצא באיזה סום מסוים של צד שאין לו שום נגישות לשום מרכז לחיד. אני ממש מקווה שאלה לא פני הדברים, אבל לפעמים אני חייב להודות שזו התחושה שלי, ואני מנסה לפעמים הרבה פעמים לסרטט איזושהי עונה עצמית, ולהגיד לעצמי שאולי אלה לא פני הדברים, אבל אז אני עומד מול עצמי באיזשהו אופן, ואני אומר, כן, זה self-deception מה שאתה עושה. פני הדברים הם כאלה שאתה בעצם מחוץ, באיזשהו אופן מחוץ לחיים. אז אני ממש מצטער שזה מה שאני אומר עכשיו, זה מה שעלה בתודעה שלי בעקבות מה שכתב לי, ועם כל מה שאמרת הוא היה מדויק ונכון, ותודה רבה לך. יופי. את רוצה להגיד משהו, נבית, מילה אחרונה? אני חושבת שבתנועה הזאת, זאת אומרת, אני רוצה לתת אפשרות אחרת לקרוא את התנועה הזאת, לאו דווקא פסימית, זאת אומרת, תנועת הקריאה הזאת בחף, כן? היא התנגדות. ועל אף שהיא מעייפת ולפעמים נראית חסרת תכלית, עצם התנועה יש לה חשיבות. אז הנה, אפשר לקרוא אותה מנקודת מבט חיובית או להטעין אותה בפלוס. זה נכון. יופי. יופי, לפני שנעבור לדובר הבא, אני רוצה לקרוא קטע. אני חושב שזה השיר היחידי שכתבת, יוסי, נכון? כן. שיר שהוא כתב והתפרסם לא מזמן באליקון. אמא שלי מתה ביום הולדתי. אמא שלי שכבה על הגדר בשביל עצמה. היא ידעה שאם תביע טרוניה מהגירתה המדממת לישראל, היא לא תוכל לגדל אותי כילד נטול קרעים. והיה דבר שהיה חשוב לה יותר מאשר שאחיה בלתי קרוע בעולם. הייתי התחבושת שחבשה את פצעיה כל אימת שמלח הארץ היה זרוי עליהם. אולי בשל כך היא מתה כוש לבה בין ידיי ביום הולדתי. שיר מאוד מרגש. ואנחנו נעבור לדובר הבא. הדובר השני שלנו הוא הפרופסור צבי בן דור מהמחלקה להיסטוריה באוניברסיטת ניו יורק, NYU. פרופסור בן דור, אשר נולד וגדל בקטמונים בירושלים, הוא מהחוקרים המובילים בעולם של ההיסטוריה של האסלאם בסין בפרט ובהיסטוריה העולמית בכלל. פרסם עשרות מאמרים ובין ספריו ניתן למנות The Dao of Muhammad, A Cultural History of Muslims in Late Imperial China שיצא בהרווארד, The Ten Lost Tribes, A World History, שיצא באוקספורד, ו-Modern Middle Eastern Jewish Thought, Writings on Identity, Politics and Culture, שיצא בברנדייס. למרות נוכחות רבת שנים בניו יורק וקריירה משגשגת כהיסטוריון, פרופסור בן דור הוא אינטלקטואל ציבורי רב-תחומי בולט בשיח הביקורתי הישראלי, והוא פרסם מאמרים רבים בבמות שונות בהם עסק בשאלת המזרחים בישראל. הכותרת של ההרצאה שלו היא שלושה מפתחות בספרות של סוכרי. בבקשה. תודה אבנר על ההקדמה היותר מדי נדיבה הזאת. רק חבר קרוב שמכיר אותי כל כך הרבה שנים וכל כך עמוק יכול להיות יותר נדיב בצורה, יותר מדי נדיב בצורה כזאת. בכל מקרה, תודה. תודה גם להזמנה הזאת, כי יוסי סוכרי הוא אדם שהוא בשבילי, הוא חבר ותיק, שכל פעם שאני חושב עליו יש בי תימהון עצום לעובדה שמספר הפעמים שנפגשנו הוא נמוך כמעט אפסי, ובכל זאת הדיאלוג והמגע בינינו של כשל חברים ותיקים של עשרות שנים. ואני חושב שאולי אם יש משהו שמעיד על העוצמה של הכתיבה של יוסי, זה בדיוק הדבר הזה. הוא יכול ליצור קואליציות במחשבה עם כל אדם שקורא אותו וכל אדם שחושב בעצם על המקומות שאליהם הוא לוקח אותם. ואני ממש ממש מוקיר תודה שיש לי הזדמנות להגיד את הדברים האלה בפורום המכובד הזה.
אני רוצה ללכת למקומות אחרים ממה שלקחה אותנו דוקטור בראל בהרצאה מאוד מאוד עוצמתית שעסקה יותר בספרות, בהיבטים הספרותיים הזהותיים של הכתיבה של יוסי. ונדבר על שלושה מפתחות. המפתח הראשון, גיאוגרפיה. כל הגיבורים בספרים של יוסי הם כל הזמן בתנועה. הם כל הזמן נעים, ואם אנחנו רוצים להיכנס לדברים שאבנר דיבר עליהם בהתחלה, על המתח בין אקזיסטנציאליזם למרקסיזם בהקשר הזה, אז אני רוצה להציע איזושהי תרופה אחת, משורה של כמה תרופות שיכולות אולי לעזור לנו. תקראו את הגיאוגרפיה שמסתתרת מתחת לאימות הזה, שיוסי מגלם אותו בכתיבה שלו, כן? כלומר, אני ממש מציע לקחת מפה ועיפרון, ולסייר במקומות שהוא לוקח את זה, ואני מדבר על זה במובן הכי קונקרטי שאפשר להיות. אני אעיר הערה אחת, הערה התיאורטית היחידה שאני אעיר כאן, מבחינת נגיד הספרות, זה שאם שמים לב לתנועה בספרים של יוסי, אז תוך כדי תנועה הגברים הולכים לאיבוד, ותוך כדי תנועה הנשים מוצאות את המקום שלהם יותר ויותר ויותר בעוצמה, ואני חושב שהשיא של העוצמה הזאת מתחיל ונגמר דווקא באמיליה, שזה הספר הראשון, ששם דווקא אין הרבה תנועה. כלומר, אמיליה, בשלב שבו יוסי מספר אותה ומנהל איתה את הדיאלוג ברומן, אמיליה היא כבר לא כל כך זזה, יש מאחוריה המון המון תנועה בפרשת חיי הקודם, אבל בהקשר הזה היא איזשהו קול דובר עוצמתי שהוא די יציב במקום אחד. אבל בכל זאת, זה סוג של חוסר תנועה שהוא מעיד על התנועה הרבה מאוד שיש בכל הדברים האחרים שהוא כותב. וכבר דובר כאן על המזלג, לא אחזור על זה, המזלג מסייר כל הזמן, ובסוף הוא הולך לאיבוד, ואת השורה היחידה שאני אצטט, הוא מדבר על זה בעצם שירדה עליו עלתה. כן? הוא נמצא באיזשהו חושך מוחלט, כן? וזה הרגע גם שבו הוא מכיר בזה שהניסויים שלו התפרקו, ושבעצם כל החיפושים שלו והסיורים שלו אחרי השורשים שלו הגיעו לאיזשהו מקום, לא הגיעו אפילו לאיזה מבוי סתום, פשוט הלך לאיבוד בדרכים האלה. זה בדיוק הפוך מהמסלול שאמיליה עושה, למסלול שסילבנה עושה. תוך כדי המסלולים שלהם שהם קשים מאוד, הם לא, אין שם את הייסורים של האינטלקטואל שמצבו נוח. זאת תנועה אחרת לגמרי, במרחב הרבה יותר קשה, וככל שהן נעות במרחב הזה, הן הופכות להיות יותר ויותר עוצמתיות. אבל בואו ניקח, כמו שהצעתי, נסתכל על הגיאוגרפיה. יוסי אחד הסופרים היחידים לפי דעתי בשפה העברית, שמי שקורא את הסיפורים שלו, קורא גם את הערבית של יהודי לוב, גם עברית, גם אנגלית, גם איטלקית וגם גרמנית. כן? ונדמה לי ששכחתי גם צרפתית ושפות אחרות. זה בדיוק בגלל המקום שאם אנחנו נסתכל על בנגזי ברגן בלזן במפה, עם עיפרון, אנחנו נראה שבנגזי בעצם זה השער למדבר המערבי, זה המקום שבו ממנה מתחילה באמת הפלישה של הוורמאכט ושל גרמניה הנאצית, לכיוון, לא רק לכיוון ארץ ישראל, בנרטיבים שלנו זה כאילו העניין מה יקרה אם הם יגיעו לארץ ישראל, אבל בעצם העניין הוא אם יגיעו למצרים ומשם לשדות הנפט, כן, שנמצאים מעבר למצרים, ואז בעצם ישלימו את הכיתור של כל עולם הנפט המערבי ברגע שהתחברו לדרום רוסיה. אז באמת העולם וההיסטוריה העולמית הייתה שונה אם זה היה קורה, כן, כולנו מדברים על אל עלמם, בנקודת המקום שבו נעצר רומל. אבל בנגזי זה המקום שבו הוא התחיל. ומי שיסתכל על המפה, בנגזי זה המקום ששם מתחילות גם הרכבות, כן? בנגזי יושבת על מסילת רכבת, ואין דבר יותר אירופי ממסילת רכבת, אבל בנגזי היא התחלה של מסילת הרכבת שמובילה את כל קו החוף של צפון אפריקה, כן? לכיוון מצרים, לכיוון קהיר, משם, אם תרצו, לארץ ישראל, אבל בעיקר בעצם לים האדום ומשם לאסיה ולאיראן, כן? מאיראן בעצם אנחנו מגיעים לדרום רוסיה ומשם לסטלינגרד. זאת הגיאוגרפיה מצד אחד, כן? אבל זה לא רק בנגזי.
זה בנגזי, ומשם אנחנו מבינים גם את המפגש הגיאוגרפי האחר, כן? זה המפגש עם הקולוניאליזם האיטלקי, כן? שזה נדיר, זה נדיר מבחינת המזרחים, כן? החלק מהעניין זה גם מפגש עם קולוניאליזמים. אז כמובן בארצות המגרב ובתוניזיה ותוניזיה, אלג'יריה ומרוקו, המפגש הוא כמובן עם הקולוניאליזם הצרפתי, ונכתב על זה, נכתב על זה המון גם כן בהקשרים ביקורתיים, בייחוד מאז התקופה של סמי שלום שטרית, שהתחיל עם זה. יש לנו מפגשים עם הקולוניאליזם הצרפתי בנגיעות שלו בסוריה ובלבנון, ויש לנו מפגשים עם הקולוניאליזם הבריטי, ממש בנגיעות שלו, אם כי אנחנו מבינים יותר מאז ויקטוריה כמה זה היה חזק, כמובן ויקטוריה של סמי מיכאל אצל יהודי עיראק. כן. אבל אנחנו בקושי נפגשים עם הקולוניאליזם האיטלקי. איטליה הייתה אימפריה עלובה, מגוחחת, שחצי מהאיטלקים צחקו על האימפריה הזאת בזמן הקמתה. כן? גם שכתב על זה דברים מאוד מאוד משורשיים, אפילו שהוא היה בכל. אבל זה עדיין היה קולוניאליזם, ולמעשה מבחינת ההיסטוריה של המזרחים והשואה, זה הקולוניאליזם הכי משמעותי, בגלל שגם בגלל הגיאוגרפיה שלו, וגם בגלל המקום המיוחד שלו, זה היה המקום שבניגוד למה שקרה במרוקו ובתוניזיה, כן? שמה האימפקט הנאצי היה בעצם המשמעותי ביותר. וזה ההיסטוריה שמולידה בעצם את בנגזי ברגן בלזן. בנגזי גם נמצאת בקו ישר מברגן בלזן, שזה בצפון גרמניה, ואם תיקחו עיפרון ותסרטטו קו, אתם תראו שזה אשכרה קו ישר שחותך את העולם, זה חותך את הים התיכון בין חציו המערבי לחציו המזרחי, כן? ובחצי המערבי שלו זה דרמה גדולה מאוד, אגב, שמתרחשת גם היום, כן? אם תחשבו על הניסיונות של ארדואן להתערב בלוב ולחתוך שוב את הים התיכון, לשני חלקים, שהמון המון פוליטיקה עולמית מסתתרת מאחורי הדברים האלה, כן? אז אם תסתכלו על המפה, אז תראו שבעצם הקו בנגזי בין ברגן בלזן הוא הקו שבאמת חוצה את העולם למזרח ומערב בצורה הכי מהותית שלהם. א' מבחינת מזרח ומערב גיאוגרפי, וב' מבחינת מה היה קורה אם באמת, כן, המסע של רומל שהתחיל בבנגזי, כן, לעבר המדבר המערבי, אכן היה מסתיים כפי שהם תכננו וכפי שהם רצו שהוא יסתיים. ההיסטוריה שלנו הייתה שונה מאוד. וזה מביא אותנו למקום שבו הקהילה הקטנה של לוב, שאנחנו בקושי שומעים עליה גם במפה של הטראומות המזרחיות ושל הזהויות המזרחיות, היא לא, כמה היא חשובה בהקשר הזה, כמה היא חשובה בדיוק בגלל הסיפור הזה שהיא מביאה, ושזה, ולמה בעצם שואת יהודי לוב היא מבחינה היסטורית משמעותית מאוד, כן? ואין שום ספק שאחד הדברים שהוא העוצמה של בנגזי ברגן בלזן, זה בדיוק שזה מה שיוסי עשה לתת את הסיפור הזה, כן? והוא עשה את זה באומנות כדי לתת את הסיפור הזה דווקא דרך הסיפור של נערה צעירה, ושוב לחזור על הנרטיב הזה של ההיעלמות של הגבר, אבל מנקודת מבט אחרת לחלוטין. אתמול בלילה, שניסיתי להבין יותר איך אני מתמודד בתנאים של חוסר נגישות לספרים עצמם ולהוריד אותם מהאינטרנט, הורדתי באתר של עברית את היומן של יוסף דאדוש, כן? ממחנה הריכוז ג'אדו בלוב, כן? וברור היה לגמרי, כמעט לא הייתי צריך לקרוא את זה, באחרית הדבר, כן? יוסי מופיע שם בתור הבן אדם ששם את שואת יהודי לוב, או את מקומם של יהודי לוב על השואה במפה, כן? דאדוש חי בישראל, הוא נפטר רק ב-1994, והיומן שלו היה קיים, שזה מסמך נדיר על מחנה ריכוז בצפון אפריקה, שיש שם יהודים מזרחים, כן? וכמובן שהעניין ביומן הזה והקבלה של היומן הזה היא מתווכת דרך בנגזי ברגן בלזן. אז זה המפתח הראשון, אני מציע לכולם לקרוא את יוסי סוכרי עם מפה, ואם תסיירו שם עם עיפרון, יתגלו הרבה דברים שמסתתרים מתחת לדיאלוגים הקיומיים שהוא עוטף את הדמויות שלו. מפתח שני, אמיליה. כשאני קראתי את אמיליה, אני הייתי בהלם. אני חשבתי שיוסי סוכרי לא קיים.
לא יכול להיות, אמרתי, אין דבר כזה שמישהו כתב דבר כזה, כן? כי יוסי סוכרי הלך על דמות של הסבתא. עכשיו, הסבתא המזרחית היא מקור של עוצמה, הרבה אנשים בדור שלי ובוודאי בדור של אנשים יותר צעירים מאיתנו מדברים על הסבתא המזרחית, כן? בתור איזשהו מקום של אי של יציבות ושל עוצמה במשפחה, כן? זאת סבתא שבעצם היא מופקדת על השמירה של המסורת, ממנה למדנו את המילים בערבית מרוקאית, בערבית עיראקית, כן? ממנה למדנו את המילים של מילות החיבה והאהבה הבלתי מותנית ואהבה ללא תנאי וכל הדברים האלה. אני לא אכנס לזה, אני חושב שאתם יודעים על מה אנחנו מדברים, כן? יוסי סוכרי, עוד לפני שהסבתא בגלגול הדביק ביותר שלה, הסבתא המזרחית בגלגול הדביק ביותר שלה, עולה בעידן הזה של, אני חושב, של העשור האחרון, כן? כותבת אמיליה, כן? אז הוא מדבר על הסבתא המזרחית, כן? וזה מוזר, כן? כי הסבתא המזרחית הראשונה, אני חושב בספרות, זה אולי הסבתא סולטנה של דן בבני הסרי, שיש לה עוגיות מלח, כן? וזה נקרא עוגיות המלח של סבתא סולטנה. יוסי כותב על יוסי מתנער מכל הקיץ' הזה, והוא כותב על, גם כן מלח יש בתואר, אמיליה הוא מלח הארץ, כן? ואמיליה הזאת היא כל מה שאנחנו לא רוצים שיהיה לנו בסבתא המזרחית, כן? היא חושבת בחדות, היא מנהלת דיאלוגים עם הנכד שלה, כן? היא מצווה עליו לחשוב, היא מצווה עליו כל מיני דברים, כן? שמכניסים אותו לצרות צרורות, כן? היא קשוחה, היא ניצולת ברגל בלזן, היא לא מבשלת, היא לא אוהבת לבשל, היא לא רוצה לבשל, היא לא חמימה, היא לא כלום, כן? אם יוסי היית צריך לכתוב מהדורה שנייה של הספר הזה, היית צריך לכתוב אמיליה וקרח הארץ, לא רק אמיליה ומלח הארץ. לא יודע אם אתה התכתבת עם סולטנה ועוגיות המלח, כן. לא, באמת שלא קראתי את זה. כן. אני צריך לקרוא את זה. אבל זה הדבר המדהים, כן. בגלל זה שקראתי את זה בפעם הראשונה, אני הרגשתי בהלם, ומישהו שנתן לי את הספר הזה, אמרתי, לא יכול להיות. אמרתי, מישהו פה עשה איזושהי פרודיה על דמות הסבתא המזרחית בספרות הישראלית. עכשיו, כמובן שעוד התחיל, עוד לפני שזה הפך להיות בגלגול הזה, שאנחנו כאילו רוצים שלכולנו, כן, נזכור שהסבתא שלנו לא הייתה רק מישהי שהכילה אותנו, אלא הייתה גם סוג של אמיליה, שציפתה עלינו גם לחשוב, לא רק להכיל. ואני אומר את זה בתור מישהו שסבתא שלו הכילה אותו יפה מאוד, יש לפחות מישהו אחד, מישהי אחד בקהל שיכולה להעיד שזה העניין. אבל זה גם כן עניין של העוצמה, כן? ויוסי הפשיט אותנו מכל הקיץ' הזה, ושם באמצע את העניין של העוצמה ההיסטורית, והעוצמה של ההיסטוריה שמתמקדת באמיליה, שיושבת שם ואומרת לנכד שלה, תחשוב, כן? אני הייתי, כשקראתי את הספר בפעם השנייה, הייתי הנכד הזה, כן? עכשיו, אני חושב שעל רקע מה שקורה היום, בשיח המזרחי ומה שהשיח המזרחי הפך להיות, כן? אין שום ספק שזה אולי הרומן הכי, הרומן המזרחי הכי חשוב ב-20 השנים האחרונות. בדיוק בגלל שהוא מסרב להיות בכל מקום נוח שאנחנו מכניסים את ה... שאנחנו מנסים להכניס את כל הזהות המזרחית דרך דמות הסבתא לאיזשהו מקום נוח שאנחנו יכולים לחיות איתו, כן? לאיזשהו מקום שהוא מתוק וחמים ונוח ולא פוליטי ולא רציונלי ולא חושב, כן? ולא קר ולא כלום ולא... ומתעלם גם משנים ארוכות מאוד מאוד של סבל, ובוודאי בוודאי לא נמצא בעימות עם מלח הארץ, כן? וזה מוביל אותי למפתח השלישי. והמפתח השלישי זה יוסי. אני חושב שיוסי, בסופו של דבר, כמו שסבתא שלו צוותה עליו לחשוב, הוא מצווה עלינו להיות כופרים. כי יוסי מחזיר את המושג של כופר. כן. אני חושב שמה שקורה אצל המזלק זה שהמזלק מסייר בעולם כי הוא רוצה למצוא מקום שיהיה לו בו נוח. הוא חושב שהוא יגיע למקום שהוא יזהה את השורשים שלו, הוא יהיה לו נוח. בסוף הוא הולך לאיבוד ויורדת עליו עלתה. עכשיו, יוסי כותב את העלתה שיורדת על המזלג בעיניים פקוחות, כי הוא מודע לזה שהוא כופר, כן? ואני לא יודע אם הוא יודע שהוא כופר, אבל אני החלטתי, יוסי, שאתה כופר. עכשיו, שאני אומר כופר, זה לא כופר במובן הרומנטי של מה שעשו משפינוזה, כן? שמבשר המודרניות. אני מדבר על הכופר בתור זה שעומד בכל סיטואציה שיש באורתודוקסיה, גם אורתודוקסיה מזרחית. גם אורתודוקסיה שיש איזשהו נרטיב מזרחי שמתקבל, כן? והוא אומר, אתה יודע מה? אני, בגלל אמיליה, אני כופר בנרטיב הזה, כן?
ואני מציב מעליו סימן שאלה, ואני מבקש באזמל קרב אחד, כן, לחתוך אותו ולפרק אותו ולחשוף את השקר שנמצא בפני. כן. וזה עמדה של כפירה שאנחנו חייבים, כן, גם ברגע הזה של ניצחוננו הגדול כמזרחים, אנחנו חייבים שהיא תהיה, גם ברגע הגדול של ניצחוננו הגדול כיהודים, וניצחוננו הגדול כמזרחים, כן? אנחנו צריכים לזכור, כן, שאנחנו בעצם שרדנו בגלל שהרבה הרבה שנים הרערנו מעמדת המקום של הכופר על הרבה אורתודוקסיות ועמדות של רוב. בין אם זה היה נצרות, ובין אם זה היה אסלאם, ובין אם זה היה ציונות, ובין אם זה היה מרקסיזם, בין אם זה היה קומוניזם, אני לא יודע אם אקזיסטנליזם הגיע למדרגה של אורתודוקסיה, אבל גם על זה, כן. אז אני חושב שאת המקום הזה, יוסי, המקום הזה שבין אקזיסטנליזם למרקסיזם, אני חושב שיוסי קודם כל מביא אותו בזה שהוא מחזק את העמדה של הכופר, ודואג שהיא לא תיעלם. כי אם לא תהיה לנו כפירה, ואם לא יהיה לנו מקום לכפור, אנחנו באמת נלך לאיבוד. תודה רבה. יופי, תודה רבה לפרופסור בן דור. יוסי, יש לך 5 דקות, ואני מתכוון עכשיו למדוד זמנים. אוקיי, אני אין בעיה, אני אעשה את זה יותר בקצרה. קודם כל, תודה רבה, צביקה, על ההרצאה הזאת. עם כל אחד מכם אני לומד, זה מעולה פשוט, כאילו שהביאו לי כאן, שבאו אנשים מהרמה הזאת לדבר. אני רוצה להגיד קודם כל משהו על אמיליה, אתה כל כך צודק, שפרסמתי את אמיליה ומלח הארץ, שהספר הזה יצא, באמת עורר פה הרבה מאוד עדים, וגם בצרפת לשמחתי, ואנשים באו ואמרו לי, בוא נעמה, סרטטתי שם דמות שהיא אנטיתטית לדמות הרווחת הסטריאוטיפית של האישה המזרחית, כלומר, היא הייתה קרה, חדה מחשבתית, בעלת כושר חשיבה אבסטרקטי ואנליטי לאלה ולאלה, יודעת שפות, כמה וכמה שפות על בוריה, קרה, חושבת שהמטבח הוא מלכודת, לא ציונית, שזה דבר משמעותי, לא ציונית, מדובר לא ציונית, ו-on top of everything, ניצולת שואה, זאת אומרת, היה פה אוסף של אטריבוטי, או, או, או מצבים, שהם היו כל כך שונים מהדימוי הרווח של האישה, זה אנשים התבלבלו מזה, עכשיו אנשים שרצו תמיד ללכוד את האישה המזרחית באיזושהי קלסיפיקציה מאוד ברורה ומובחנת, ולא לתת לה לצאת מהמרחב הזה שהם לוכדים אותה בו, זה ירער אותם, הם לא ידעו מה לעשות עם זה, וגם היו אנשים שלא הביא, שחשבו שמה באמת יהודי לובב עברו את השואה, כי יש שם איזושהי אנקדוטה בספר, שאחרי שסבי הולך לעולמו, אני מבקש, אני לא רוצה שאמיליה תבלה את שארית חייה בגפה, ואז אני מכיר לה מישהו מהשכונה, ושניהם מבינים ששניהם בוגרי בית האולפנה, ברגן ברזן, היא יהודייה צפון אפריקאית, והוא יהודי מערב אירופי. באמת, אחד הדברים, ומה שצביקה נגע בו זה נכון מאוד, בעניין של הסבתא שהיא כל כך שונה, והיו לי כמה וכמה שיחות עם עמוס עוז, והוא רצה לדבר איתי על אמיליה ומלח הארץ, ואז הוא אמר לי משפט שהאמת ש... והוא לי ויכוחים איתו קצת, כן? כמה דיבור, כמה שיחות וכמה ויכוחים, והוא קרא את אמיליה והוא רצה לדבר איתי על זה, והוא אמר לי משפט שאני לא הייתי מודע לו, הוא אמר לי שבכל הספרות בעולם בכלל, הסבתא היא איזה ארכיטיפ, או של תמיד היא מהווה מקור לנחמה, וזו הפעם הראשונה בספרות בכלל, שסבתא היא לא מהווה מקור לנחמה, אלא היא... אינטלקטואלית פרסה, הוא אומר, אין דבר כזה בספרות סבתא, אמיליה זה הסבתא היחידה בעולם, שהיא לא מהווה מקור לנחמה, שהיא אינטלקטואלית פרסה, היא גם הרי הופכת את החיים של הנכד שלה למאוד מאוד קשים, היא תובעת ממנו דברים שהוא לא מוכן לעשות, היא תובעת ממנו למשל לא לשרת בצהל, כתוצאה מזה שהיא לא חושבת שצריכות להיות לנו מלחמות עם הערבים, עכשיו הוא רוצה להיות נדבך אינטגרטיבי של ההוויה הישראלית, הוא רוצה ללכת לצבא, ואיזה דבר יותר חשוב, ואיזה דבר מסמן אותך כישראלי מאשר השירות הצבאי שלך. והיא אומרת לו, משפטים שהם אולטרה רדיקליים, והיא מבקש ממנו לא ללכת לצבא, זאת אומרת, והמתח הזה כל הזמן בין הנכד לבין הסבתא, שהיא עוד איזה סום מסוים של קושי, לא מספיק שהחברה הישראלית מהווה עבורו קושי, לא מספיק שהוא גדל, הנכד הזה במשפחה מזרחית מובהקת, בתוך חברה שהיא חברה, מערבית אשכנזית, שכל אינטראקציה חוצה בילדות שלו הייתה אינטראקציה מדממת כמעט, אז גם הסבתא שלו מפילה עליו עוד כובד בזה שהיא תובעת ממנו כל מיני תביעות, עכשיו היא לא תובעת ממנו את התביעות האלה בבקשה, היא מורה לו לעשות את זה, וזה גם קשור באמת כאילו נניח לחדות הבאה שלה, ולאוטוריטה שלה, ולעובדה שהוא גדל באטמוספירה שהיא מטריארכלית,
אז המתח הזה ניכר בכל הדברים, והמפתחות האלה שצביקה הציג, הם לא, לימדו אותי, העניין הזה של, בין, הקו הזה בין גזי לברגן באיזה מבחינה גיאוגרפית, וכל הדברים האלה, והכפירה, וזה נכון לגבי הדבר האחרון, אני לא ניסחתי זה לעצמי ככה, כלומר, תמיד כאילו יש איזו רפלקסיה למצב, תמיד רצון להרער, תמיד איזה יש איזה סום סם של, איזה מין סום סם של רכיב אנרכי בתוך ההוויה, בתוך הכתיבה, אני מחפש כמיד את הרכיב שהוא אנרכי, שיש בו גם רפלקטיבי, וגם מנסה להרער, למרות שהוא מקבל הרבה מאוד מהתהליכים, אבל באיזשהו אופן מנסה גם לכפור בהם, ואני חושב שמה שצביק אמר זה לימד אותי הרבה, וזה, וגם שתי הרצאות עד כה לימדו אותי הרבה מאוד דברים, מבחינתי זה רווח גדול מאוד. בסוף אני ארגיש שייך. זהו, תודה. יופי. תודה רבה, יוסי. אנחנו נעבור לדובר הבא. חשבתי לקרוא קטע, אתם יודעים, אני אקרא קטע קצר מאמיליה, ברשותכם, ממש את הפתיחה, שהיא די מטלטלת בעיני רבים. רגע, אני לא מוצא אותו. טוב, נוותר על זה, כי זה הלך לי לאיבוד בכל כך הרבה חלונות פתוחים. טוב, אנחנו נמשיך לדובר הבא שלנו. הדובר האחרון הוא פרופסור ערן דורפמן. פרופסור דורפמן יליד ירושלים, הוא ראש החוג לספרות באוניברסיטת תל אביב, הוא עוסק בפילוסופיה קונטיננטלית, פסיכואנליזה וספרות צרפתית, כתב 3 ספרים בצרפתית ובאנגלית על תפיסה, גוף, שפה, יומיום ודמות הכפיל. תרגום ספרו האחרון, סערת כפילים, יצא בקרוב בסדרת קו אדום של הקיבוץ המאוחד. פרופסור דורפמן ידבר היום על היבטים אקזיסטנציאליים באמיליה ומלח הארץ, מקלטו והמזלג. בבקשה. תודה רבה, תודה רבה אבנר, תודה רבה ליוסי, ותודה לערב הזה ולדוברים, לנבית, לדוברת, ושאנחנו היום יכולים להתכנס יחדיו, כל אחד ואחת במרחבים שלה, ולדבר על ספרות ועל זהות, וזה משמח. אז רציתי, חשבתי איך לקרוא באמת להרצאה שם יותר קלית, חשבתי אולי לקרוא לה בין אמיליה ליולנדה, אני מדבר בעיקר על המזלג, אז אני אתחיל ואני מקווה שאני לא אחרוג בזמנים. קרוב ל-20 שנה עומדות בין הספר הראשון של סוכרי, אמיליה ומלך הארץ, לבין האחרון המזלג. בין שני הספרים קווים מקבילים רבים. גיבור בעל זהות מפוצלת, מסוכסכת, גיבור נמצא בתנועה מתמדת של חיפוש חסר נחת, גיבור שמנסה להיעזר באדיגר ויטגנשטיין כדי למצוא את עצמו, כדי למצוא מי הוא, לשווא כמובן, גיבור שמרגיש את עצמו כלוא במקלטור, הספר השני של יוסי, בחדר פנימי, בגוף פנימי, בארץ פנימית, אבל שאינם חדרו, שאינם גופו, שאינם ארצו. ולבסוף, ואני חושב שזה חשוב, גיבור שפועל לאורה של אישה. אישה גדולה, דמות של סבתא במקרה האחד, שזה אמיליה, ודמות של אם במקרה השני, שזה יולנדה. וזה נורא מעניין, כשבדמויות הדמויות האלה של אנשים, סילבנה, ביליאנה, יוסי לא יכול לעשות דמות של אישה שהיא לא א' מסתיימת ב-א', כן? כלומר, יומת נשית, הסתכלתי קצת בקהל וראיתי שהרוב הגדול לא פה מסתיים בהי אנשים. כן, אבל אם היית עכשיו ברומא, אז היית רוצה שהכל זה ליליאניה, פרנטה, הכל זה אצלנו, אנחנו איטלקים, שמה. בדיוק, אז אני אומר, זה דמות אישה מאוד מסוימת, זה לא סתם אישה, זה קצת מן האישה הגדולה מן החלומות. זה דמות נשית שמעסיקה את יוסי. ואני חושב שהמתח הזה בין אמיליה ליולנדה מסייע לנו לראות גם את ההתפתחות של יוסי כסופר, וגם את ההתפתחות של הגיבורים שלו, של הגיבור, בוא נגיד הגיבור של אמיליה והגיבור של המזלג. אני חושב שהמתח הזה, אני אנסה להסביר את זה, גם עוזר להבין איך לא ליפול מצד אחד בפח הזהותני של פירוש הספרים, הנה, יש פה זהות מזרחית, ויוסי הוא סופר של פוליטיקה של זהויות, ומצד שני אפשר להגיד הפח אוניברסליסטי, להגיד לא, זה משהו קיומי כללי, להשטיח את כל הזהויות לטובת איזו תחושת ניכור כללית וקיומית, גיבור תלוש שמסתובב לו בעולם, ובמקרה הוא מזרחי.
והסתכלתי קצת, קראתי כל מיני ביקורות, וראיתי שיש הרבה, רואים הרבה את הקצוות האלה, ויש את הביקורת המפורסמת שהופיע 31 פעמים הפועל השתכנס בתוכה, ויש את ה... כלומר, ויש ביקורות אחרות, כלומר, זה... אני חושב שנבידי התייחסה הרבה למתח הזה בהרצאה היפה שלה. אז אני אנסה אולי להעיר עוד איזושהי זווית על, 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 על נבית וצבי. אני דובר שלישי, אז היתרון שלי שאני אולי יכול בכל לצטט, כי כבר שמעו את הציטוטים ומכירים. אז אני מקווה שהדברים שלי יעזרו לי להבין איך, איך, איך באמת אנחנו יכולים לעבור מאמיליה ליולנדה, ובאופן הזה אולי... לעבור, אני אציג את זה מעמדה של חניך לעמדה של חונך. זה קצת מה שאני אנסה להגיד, שבעצם המהלך הוא להיות מעמדה של חניך לעמדה של חונך. אז לפני יותר מעשור אני חושב, נכון יוסי, זה דיברתי עם בצלאל, היה ערב על, על יוסי, ודיברתי עליו כאקזיסטנציאליסט ממוקם, כלומר כזה שלוקח תובנות כלליות, תובנות של אקזיסטנציאליזם, הוא ממקם אותם בסיטואציה נתונה, ובמקרה שלו, הסיטואציה של הגבר המזרחי האינטלקטואל במדינת ישראל. והשאלה, ומאז עבר יותר מעשור, ואני שואל את עצמי איך המזלג משנה את ההגדרה הזאת. אז אני חושב שבאמת הספר הזה משכלל את התנועה של סוכרי, שהתחילה עוד קודם, ומשלים אותה. אז באמת, אמיליה ומקלטור הם רומני חניכה. כלומר, יש פה גיבור צעיר שמנסה ללמוד איך להתקיים, איך לחיות. כלומר, רומני החניכה, המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, איך לחיות, איך לחיות בעולם. עכשיו, תמיד רומני חניכה, יש דמות שמדריכה אותך, או אותך, בעיקר זה גברים, אוהבים לחנך, איך לחיות. ובאמיליה, החונכת הגדולה זה דמות הסבתא, שמוצגת כמחנכת, ולאורה הגיבור מנסה להבין את עצמו. אני חושב, ופה זה הדבר המעניין לדעתי, שהמזלג הוא לא רומן חניכה. קודם כל, בגלל הגיל המבוגר של הגיבור, כלומר, בגיל 50 פלוס, קצת אולי מאוחר להיחנך, אבל גם בגלל שאין פה למידה מאדם מבוגר, ואין פה איזושהי רכישה של דברים ושל ידע, אלא יש פה תהליך של התרוששות, של התרוקנות, ואני חושב שזה המהלך המעניין שהרומן הזה מסמן. עכשיו, אתן מחמאה ליוסי, שאני חושב שאם קמי אולי לא היה נהרג בתאונת דרכים בגיל 46, אם הוא היה מגיע לגיל 50 ולמשבר גיל 50, יכול להיות שהוא היה כותב רומן בנוסח המזלג. אז במובן הזה, היוסי ספר של סוכרי, זה גם מחיבה לקמי, ואולי איזשהו המשך של מה קמי היה כותב, לא מחיבה של חיקוי, אלא של השלמת המהלך, בניסיון ללכת עד הסוף עם האמת של מה שאני קורא לו אולי אקזיסטנציאליזם ממוקם. אוקיי? אז הספר הזה הוא גם כמובן מחיבה לאמרו מולכו, בסוף דבר, אבל אני לא אכנס לזה, אני דווקא אכנס יותר לשאלה הזאת של קמי, והמשותף, קודם כל, לסוכרי וקמי, זה הנוכחות של המוות בכתיבה, וזה באמת, במזלג זה נורא נורא חזק. אתמול מת האימא, המשפט הפתיחה המפורסם של הזר, של קמי, אתמול מת האימא, ואילו אצל סוכרי, ההתחלה היא גם של סוף, אבל ממין אחר. יש פה פרידה, גירושים, אבל בהמשך הרבה מיטות אחרות, נוספות, וכמעט מיטה של הגיבור עצמו, אני לא עושה ספוילר. אז השפע הגדול, או אולי השפע המדומה של הבורגנות הישראלית, הנורמלית לכאורה, מתחיל להתפורר כבר בעמודים הראשונים של הספר, וההתפוררות הזאת היא שמאלצת את הגיבור להתחיל לטור ולחפש את עצמו. כלומר, אנחנו מתחילים לא מאיזה ריק, מאיזה חיפוש, אלא דווקא להפך, מאיזשהו שפע, אבל שפע הזה מיד מתחילים בו סדקים, ואולי אני אקרא, זהו, אני מתלבט עד כמה לצטט, כי אז לא יהיה זמן, אז אני אקרא ממש בקצרה, אחרי גירושים, אז הוא אומר, במשך שנים עסק בשאלת המקום, ובמיוחד שאל את עצמו, מה הופך טריטוריה פיזית למקום של שייכות? שאלה זו שכל ימיו חזר ושאל, הדידה עליו כעת בכאב. כלומר, הוא אומר, אני גם ניסיתי לברוח את זה דרך המשפחה, אבל עכשיו אני לא יכול, בגלל הפרידה, אני חייב עכשיו להתמודד עם השאלה הזאת. הפרידה מרוששת אותי. הבעיה היא שהחיפוש הזה, כמו שראינו בהרצאה של נבי ובהרצאה של צבי, החיפוש הזה מבוסס ברובו על אכזבות, על בגידות, כלומר, על התרוששויות נוספות של זהות ושל שייכות. הוא לא מוצא שום דבר, הוא רק באמת ממשיך להתרושש, או אפילו...
אפילו בהתנהגות שלו, זה לא רק בנסיעות ללוב ולמרוקו, אפילו ברמה הכי בסיסית של עם הילדים שלו, למשל, הוא אומר בעמוד 43, למחרת הוא צף ליבו חרטה, התנהגותו בליל אמש הייתה כישלון מביש. הגבר הנרקיסיסט הביס את האב שקור נחשף להיות, וליבו נעצב על הבגידה שבגד בילדיו. המילה בגידה מופיעה לא מעט פעמים, יש פה בגידה באיזשהו מערך של ערכים, באיזושהי זהות מסוימת שאידיאלית, באיזשהו שפע מסוים, באיזושהי יציבות מסוימת שהגיבור, שהמזלג מנסה להגיע אליו. עכשיו, המקום היחיד שהוא חוזר ואומר שיכול לשמש לו כבית, כזהות, כמפלט, זה המשפחה הגרעינית. משפחה גרעינית, שזה אומר הילדים, אבל אולי גם ההורים, אבל גם ביחס להורים וגם ביחס לילדים, כל הזמן מופיעים מכשולים. עכשיו, כל מיני סוגים של מכשולים, זה יכול להיות מכשולים של פקק. למשל, הוא פשוט עומד בפקק, הוא אומר, אני לחוד חשב בזעם, המצור בכביש הכניס אותו לא רק משום מוחשיותו, אלא משום שבלם אותו מלהגיע למקום היחיד שבו הרגיש בבית. כלומר, הילדים שלו, הוא מאחל לילדים שלו. אבל זה מטאפורה חזקה, כי הוא כל הזמן לחוד, הוא כל הזמן תקוע, הוא כל הזמן לא מצליח להגיע הנה למולדת שלו, וגם כשהוא רואה את הילדים אז הוא בוגד בהם, הוא גם לא מצליח. אז תמיד המסע לא מצליח להגיע לשום מקום, והנה כאילו אומרים אולי משפחה גרעינית, אז הוא מכניס להיריון את הבת זוג שלו, ולכאורה אפשר היה להגיד, הנה אולי זו הולדה חדשה, אבל הוא אומר, אני שטח כבוש, והוא חש נגזל ושדוד, אוקיי? יש פה המון היפוכים, ושוב, גם נביא תזכיר את זה, יש פה, אפשר לעשות קריאה קווירית מאוד מעניינת, ועשות לאישה, והאדמה, האישה, הכבושה, אבל אני לא אכנס לזה, כי זה יכניס אותי לקריאה אחרת, אבל אני חושב שלא במקרה הפסינציה, הקסמות הזאת מנשים, היא גם מאוד הזדהותית, אז הוא לא מוכן להוליד עוד ילד, הוא להפך, הוא מרגיש שגזלו ממנו את הזרע שלו ומסרב לתת זרע, מסרב לפריון נוסף. יש לו עוד שני ילדים, זה מספיק, הוא לא רוצה עוד. עכשיו, כאשר הוא כבר כן מוצא, זה קטע שנביא קרה, אז אני לא אחזור עליו, אבל כשהוא הנה מגיע לארגנטינה וסוף סוף מתלהבים מהחליפות שלו, אז הוא יושב בבית קפה ושוב אומר, אני בעצם אישה, אני גבר לחוד בגוף של אישה וכולי, כלומר, גם כשהוא מרוצה הוא לא מרוצה. עכשיו אני אגיע להורים, ובפרט יולנדה, שהיא כאמור ממשיכתה תחליפתה של אמיליה. השאלה אם יולנדה יכולה ללמד אותו דבר. עכשיו, המזלג מצטט את קמי, שאומר שהוא מעדיף את הציטוט המפורסם, שקמי שאלו אותו על אלג'יריה, והוא אומר שהוא מעדיף את אמו על פני הצדק. ואז בשם העדפה של אמו על פני הצדק הוא נוסע לשטחים, הוא נוסע לאריאל לבקר את אחותו, מה שהוא סרב לעשות במשך שנים, כי אמא שלו מבקשת, אבל הוא עושה זאת מהשפה ולחוץ בלבד. כלומר, הוא כאילו מקשיב לאמא שלו, אבל לא באמת מקשיב לה. השיעור היחיד שאמו מצליחה ללמד אותו, וזה אולי באמת הלקח העצוב של הספר הזה, זה בהיעדר שלה, כלומר, כשהיא מתה. הוא לא במקרה, הוא מסביר לתלמידים שלו את פילוסופת החיים שלו, בדיוק כאשר נכנסת המזכירה לבשר לו על מות אמו. זה באמת קטע מרגש כזה שהוא אומר, מה זה החיים? אמר לתלמידים המרותקים לדבריו, הבהוב חטוף בין אפלה לאפלה, ובהבהוב הזה, ואז בדיוק נכנסת המזכירה. מה קורה בהבהוב הזה? נכנסת המזכירה ואומרת לו שאמא שלו מתה, אוקיי? כלומר, ההיבוב הזה הוא תמיד בסימן המוות, והוא גם אומר, הנה במותם הוא עסוק בהם יותר משהיה בחייהם. המוות פתאום מכריח אותו פתאום להיות עסוק בהם. אז השיעור שיולנדה, אבל גם האבא, מלמדים זה שוב בהתרוששות, בהיעדר. אנחנו לא אומרים לך שום דבר פוזיטיבי, חיובי, תעשה משהו. אנחנו, גם שאנחנו אומרים, אתה מלא לא מקשיב. מה אנחנו יכולים לעשות? למות, ואז אולי משהו יקרה לך. נורא מעניין מה קורה לו. הוא בא לקבר וסוף סוף משיל את בגדיו, לוקח את החולצה שהוא מתגאה שעלתה לו יותר מ-300 דולר, ומשפשף איתה את הקבר, ומה זה משפשף? הוא ממרק אותו והופך אותו ללבן. הופך אותו ללבן, כלומר, מין לקח איזושהי תנועה לקבר עם החולצה, עם המותג, הדבר הזה שהוא מנסה להלביש על עצמו. הוא אומר במקום אחר, האדרת הייתה אורו, כלומר, הבגדים שלו זה האור שלו, ועדיין
במוות, ורק במוות, הוא מצליח להשיל את האדרת ולשפשף את, ה, את, ה, את, את הכבל, להפוך אותו ללבן. אבל מה, מה זה לבן? זה טבולה רסה. כלומר, שוב, התרוששות והתרוששות והתרוששות. טוב, אז עוד שלוש דקות, אם יש לי, אני בסדר. אז גם הנסיעות שלו, ושוב, דיברו על זה לפני יפה, הנסיעות שלו למקנס, לבנגזי, מעלות מסקנות דומות, מרוששות אותו עוד יותר, במקום להביא תכנים חדשים. מה הוא רואה שם? שהבית נהרס, או שמישהו אחר במקום בבית. והמסקנה שלו, עליי להתאמץ ולזכור שהכל משתנה וגמיש. שזה מעניין, עליי להתאמץ ולזכור שהכל משתנה וגמיש. ממש איזו אמירה פתאום בודהיסטית שנכנסת, או אמירה אחרת, לחיות זה לרקוד על פי התאום, לרקוד תנועה. עכשיו, הגיבור כל הזמן נע, אבל הוא נע סביב מקומות מאוד מאוד יציבים, לכאורה, שמתגלים כריקים. בעוד שהניסיון הוא לקבל איזושהי השתנות, איזושהי גמישות. למשל, אשדוד, הוא אומר, הוא נורא אוהב את אשדוד, אמזלג, מכיוון שהיא לא מנסה לחכות שום דגם של עיר. כלומר, זאת עיר גמישה, זאת עיר מתפתחת, זאת עיר שלא מנסה לחכות משהו, להיות משהו, ללכת למשהו מסוים, אלא הולכת לעצמה בלי הניסיון הזה להגיע למשהו מסוים. ולבסוף, העמודים האחרונים של הספר מגיע באמת הבשורה הדרמטית של הגידול בראש, ויש ניתוח, ורק אחרי שאני מסיים את הניתוח, עומד מול אימת המוות, באמת, ממש כמו הזר של קמי, זה אימת המוות שם, אבל במקרה הזה זה סוף טוב, ויש ניתוח לסרת הגידול, והוא מתושש, ואז אולי בפעם הראשונה אומר, לפתע הכיר בבעיה, אני כל הזמן מחפש אחורה. אני כל הזמן מחפש אחורה. כלומר, פתאום הגיבור מבין, התרוששות, הוא כמעט התרושש מעצמו, ורק אז הוא יכול להבין, אני כל הזמן מחפש אחורה. כלומר, כל הזמן מחפש איזה שהם שורשים מדומיינים, או לא מדומיינים, אבל שורשים על ההורים, על היולנדה, אולי על האמיליה, אבל רק אז, רק אחרי שהוא כמעט מת, הוא יכול ללכת לקבר של ההורים שלו, ובפעם הראשונה פשוט לדבר עליהם, באמת ובפשטות, לומר להם שהוא אוהב אותם, מבין אותם, מקבל אותם, מבין שהם היו הם, כדי שהוא יהיה הוא, הכי פשוט לכאורה לפחות. ומה זה ההוא הזה? ופה זה אולי זה טוויסט מעניין, אדם שהולך לפעול בעולם, הוא סוף סוף הולך לפעול בעולם, ואיזו פעולה? הוא רוצה להקים בית ספר. ואני חושב שפה תהליך החניכה הסתיים, הוא אף פעם לא באמת הסתיים, אבל משהו בתהליך החניכה הסתיים. הגיבור של אמיליה שקרה תחת הנטל, הקריאה תחת הנטל של הסבתא הדעתנית, הופך לאמזלג שירד לכאורה אל השאול, הסתובב, ניסה כל הזמן להסתובב אחורנית, להביא את אורידיצ'ה שלו, להביא את הדמויות האלה מהשאול, וסוף סוף פתאום עכשיו יכול, במקום להסתכל על ארץ הזהויות המתות, הקפואות, היציבות כל כך, אני מזרחי, אני גבר, אני אישה, אני מלוב, אני מאשכנזי, אני מתל אביב, אני, כל הדברים האלה פתאום יכול להסתכל קדימה. כלומר, במקום אולי לחנוך את עצמו לדעת, הוא יכול לצאת, הנה, האור שם בחוץ, תלך ותתחיל לפעול, אורפאוס, אתה לא חייב כל הזמן להסתכל אחורנית לשאול, ולהקים בית ספר, כלומר, להפוך מחניך למחנך. ואני חושב שזה המהלך המעניין, ואני חושב שזה המהלך שהוא מנסה לחנך אותנו, בתוך סבך הזהויות שאנחנו כל כך לכודות ולכודים פה, ובו, ואני מודה ליוסי על השיעור הזה, הרומן חניכה שבו הוא חינך אותנו, על ידי זה שהוא לא חינך את עצמו, והפך למחנך, ואני מקווה שכולנו נהפוך למחנכים כמו. תודה רבה. תודה רבה, ערן. יוסי, 5 דקות, בבקשה. טוב, תודה רבה דורפמן, אני מאוד מודה לך על זה. זה גם כמובן מלמד מאוד על התנועה הזאת שאני כסופר לא תמיד מודע לה, וגם כמובן מההרצאה הזאת למדתי, וזה הדבר שהכי משמח אותי. אני רוצה להגיד משהו שפשוט יושב לי כזה, שהוא לא קשור באופן ישיר לטקסטים הספרותיים, הוא קשור, אבל הוא גם קשור לחיים הממשיים שלי. קודם כל, יש שם איזושהי אינטראקציה שעוצרת בתוכה מימד של פרובלמטיות בין אמזלג לבין הילדים שלו, זה בא לידי ביטוי במקלטור גם, זה בא לידי ביטוי קצת באיזשהו אופן
אז אני קודם כל רוצה להעביר ולנקות את השולחן ולהגיד שכל ארבעת הילדים שלי חושבים שאני אבא מעולה. אז בואו נתחיל עם זה, שלא תהיה נאי הבנות. אגב, הבן שלי הגדול, בהתחלה כשהספר שלי יצא, אז הוא קצת טיפה כעס עליי, אבל אחרי זה כמובן הדורים יושרו. לגבי כל מה שאמרת זה נכון, אני חושב שאתה נתת פה גם בטקסט הזה, במה שאמרת יש פה איזה מימד אופטימי, שהמעבר מהרפלקסיה האינסופית, המשתקת, אחר חיפוש איזה שורש אמיתי או מדומיין, שהיא בעצם תנועה שזה גם סוג מוסם של תשוקה ללא הועיל, או תנועה שהיא משוללת תכליתיות, פתאום יש פה מעשה בתוך העולם עצמו, מעשה בתוך העולם עצמו, וזה דבר שהוא נכון, שהוא מופיע נכון, הוא גם מופיע בסופו של דבר באמיליה, בסוף אמיליה זה גם הדבר הזה מופיע. יש ספר אחד שכתבתי שלא דיברנו עליו, שנקרא לא תקין רומנטית, ושם זה מסגרת, שם כל הספר זה בעצם זה ביקורת מסוימת שלי, על מערכת החינוך הישראלית, שאני אף פעם לא הרגשתי שאני הרווחתי ממנה משהו, to say the least, ושם יש סרטוט ממש, כאילו פרסמתי בזמנו מאמר גם, שנקרא עשר הדיברות של שר החינוך הבא, שהוא היה, שזה מהווה את השלד של הנקודות, של הדברים, שאחרי זה הבאתי אותו מידי ביטוי בתוך הספר הזה לא תקין רומנטי, ואני באמת חושב שאולי שרי החינוך צריכים לאמץ את זה, יש פה גם בקרב הקהל כאן עכשיו, יש כאן כמה אנשים, גם צביקה, גם נבית, גם סמי שלום שיטרית כמובן, שהוא נמצא פה, שהייתי מאוד מאוד שמח אם הוא היה שר חינוך, אני חושב שכולנו היינו מחלימים באיזשהו אופן. אבל תודה רבה לך, באמת העניין הזה של המוות והעניין הזה של קמי, זה נכון, אני באתי מהאקזיסטנציאליזם, כלומר התחלתי את הלימודי הפילוסופיה שלי בפילוסופיה אנליטית, אצל, כי תמיד הייתי בתוך המתמטיקה, למדתי הרבה מאוד זמן מתמטיקה והייתי טוב מתמטיקה, ואז עברתי לפילוסופיה אנליטית והתחלתי עם כל הפילוסופים האנליטיים, עם ראסל, כמובן עם ויטקינשטיין ועם פרגה, ואחרי זה עם הפילוסופים האמריקאים, קצת עם קוויין ורורטי, שאחרי זה בעצמו עבר שינוי, והילרי פאטנאם, אבל כמובן בשלב מסוים הפילוסופיה הזאת נראתה לי הכרה, ואני כזה טבעתי בתוך האקזיסטנציאליזם, כי רציתי את התחושה הזאת של המשמעות, שהאקזיסטנציאליזם לפחות מעניק לך את התחושה שהוא מעניק לך משמעות, שזה גם הרבה, כי יש שתי אפשרויות להיות בעולם הזה, או שאתה אדם דתי, או שאתה חילוני דתי, כלומר, אתה צריך להיאחז במשהו, להיות חילוני לחלוטין, ולהבין, ואתה יכול בקלות לקרוס או להדוניזם, או לקרוס לניאליזם, זה דברים, זה מלחמה מתמדת, זה דבר הזה. It's a constant fight, ובשבילי האקזיסטנציאליזם היה סום מסוים של, הוא עד היום, כל יום שאני קם, אני שואל בתסמיק בעצם מה אנחנו עושים, זאת אומרת, מה זה הדבר הזה, אין תוכנית חיים, אין איזה משהו שהוא ברור. והפילוסופיה האקזיסטנציאליזית נתנה לי סנטימנט רליגיוזי מאוד מאוד עמוק, ואני חושב שזה בא לי בידי ביטוי בתוך הספרים הללו שלי, כפי שאתה רימסת באמת בדמיון לקמי, ובלא ספק לאנטרוג'ה, שזה הספר של קמי שאני הכי אוהב, שאמא מתה אתמול ואולי היום, אני חושב שזה המשפט הפתיחה שלו, אז אין ספק שיש רפרנס וזה מעדד קצת, והרכיבים האקזיסטנציאליסטיים הם דברים שכל הזמן, אני כל הזמן נהרסים מולי ואני מנסה לשקם אותם, אני מנסה להפוך את זה לזה סום שם של דת שהיא דת חילונית, כי אחרת מה אנחנו עושים? אחרת כאילו, מה זה כל הדבר הזה? וזאת שאלה שאלתי את עצמי, בגיל 6-5 אולי, ואני שואל אותה היום שאני בן 60. זה לא שאלה שחלפה מהעולם שלי, אני חושב כמו שסארט אמר, סארט אמר משפט נכון, הוא אמר, אנחנו כל החיים עוברים את אותם מצבים רק ברמות שונות של מורכבות ולחידות. אז אני כל החיים שואל את אותם שאלות רק במצבים שונים של מורכבות ולחידות, והדברים האלה באים לידי ביטוי באמת בתוך הטקסטים, והכותרת שאבנר בן זקן הנפלא נתן למפגש הזה, באמת היא איזה סום סוים של משהו שמהווה את שני הכתבים בתוך הטקסטים שלי, מצד אחד העניין החברתי, או אופן הארגון החברתי-כלכלי שאליו הושלחתי, והמתח בין הגנאולוגיה המשפחתית שלי לבין החיים בישראל שאני גדלתי בה, והמצד השני, השאלות הקיומיות הבסיסיות שהן מטאפיזיות, שהן לא קשורות לקונסטלציות חברתיות, היסטוריות או כלכליות. ואתה מה שאתה ציינת עכשיו, זה באמת, יש איזו קורלציה בין מה שאמרת לבין, יש הלימה בין מה שאמרת לבין הכותרת של הערב.
אני רוצה להגיד תודה רבה לכולם, זה היה מדהים, כאילו שלושתכם מדהים. עוד לא סיימנו, אבל עוד לא סיימנו. אני יודע, אני יודע. עכשיו משפט אחד רק, יוסי. מה שאמרת בקשר שאתה אבא מצוין, שחשוב לך להגיד, בניגוד לאמזלג, אבל זה בדיוק העניין. זה בדיוק, אני חושב, ההתבגרות כסופר, זה רומן בגוף שלישי, שזה אמזלג שהוא לא סוכרי, ושאני חושב שיש פה, גם יש כל מיני אמירות על הציטוט מיום, על החוסר היכולת להגיד אני ולהיות בתוך אני ולייצב אותו, וזו הבנה שהסופר הוא לא הגיבור, ואיזשהו מרחק מסוים, והמרחק כן, נותן הרבה מאוד חופש ויצירה. יש גם מרחק, אתה צודק, יש מרחק ויש מרחק שמאפשר אירוניה, אבל אתה צריך להבין שברגע שהספר הזה יצא, כולם ישר אמרו, ובטח במיליה התרבותי שגם אני וגם אתה מצויים בו, אמזלג זה סוכרי. אבל סוכרי בלי, אבל אמזלג הוא בלי אנרקסיזם של סוכרי. אז אני לא יודע, אז הייתי חייב להגיב לזה, אתה מבין? זאת אומרת, אני רציתי להשתחרר מהעובדה שמצמיתים אותי לאמזלג, אבל אז הייתי חייב להגיב לזה. אוקיי. אוקיי, יופי, מעולה. אנחנו רגע לפני שנפנה לשאלות מהקהל, אני רוצה לקרוא את הקטע שפספסתי קודם, קטע הפתיחה, פסקת הפתיחה. רגע, אני רוצה להגיד לך עוד משהו, יש פה עוד אנשים שהם יכולים להיות שרי חינוך מעולים שלא ציינתי עם שמותיהם. זה טוב. ויש פה כל מיני נשים ואנשים, ויש פה את אני זובדה, שלווי פה היה רואה שר חינוך, סמי שלום שיטרית, אנשים, יש כאן את שירלי, ויש פה אנשים רציניים מאוד שהייתי רוצה שהם יהיו בתוך המערכת שלנו. יופי. אז אני רוצה לקרוא את קטע הפתיחה ואז לעבור לשאלות מהקהל. קטע הפתיחה של אמיליה ומלך הארץ. ניצחון או הפסד, כותרת הפרק. הרמתי את פניי לשמיים כדי לנער את זרם המילים מתוכי, להטות אותו לתוך איזה בור עמוק בתודעה. אבל תחת זאת, הסתער עליי במלוא עוצמתו רושמו של אותו אחד, של אחד מהפגשים האחרונים שהיו לי אימא. היא, אימי ואני, צופים בטלוויזיה בערב יום העצמאות בדירה הירומה בפרדס קץ, ולשם הנגינת ההמנון הלאומי היא מתיישבת בבת אחת על הכיסא ואומרת, בפנים רבויות בוז ובטון ענייני, בנגזי, אני צריכה לנסוע לבנגזי. בן אדם צריך להיקבר איכן שהוא חי, לא איפה שהוא מת. יופי. אז מי שלא קרא את אמיליה, אנחנו ממליצים בחום רב. אנחנו פתוחים לשאלות מהקהל, בבקשה. אני מה שאני מציע זה מי שיש לו שאלה, רוצה לשאול, שישלח לי הודעה בצ'אט, ואנחנו נתחיל להפנות לפי שמות. בבקשה. גורי, בבקשה. טוב, אהלן, קודם כל קטונתי, אבל תודה על המתנות הספרותיות, קראתי את כל הספרים שלך בשפיקה, ותודה על זה, תודה רבה. רציתי לשאול, דיברתם הרבה על זה שאתה אמרת לבסוף, שאמזלג זה סוכר. ומעניין אותי פשוט, האם אמיליה זו סבתא של סוכר, במובן מסוים. יש קווים... יש דמיון מסוים בין אמיליה לבין הסבתא שלי, ויש ביניהם גם שוני, אבל אין ספק שיש כמה קווים שם, וקודם כל הביוגרפיה שלה היא כמעט זהה לה, כאילו סבתא שלי הייתה מחנה ריכוז, סבתא שלי גדלה על בנגזי, סבתא שלי כל החיים דיברה בגעגועים מטורפים על בנגזי, היא לא כל כך השתלבה בחברה הישראלית, כאן, היא הייתה אדם מאוד חד ומאוד דעתן, לי זה היה קשה, כי אני רציתי להיות ישראלי, אתה יודע מה, אתה בא לך להיות ישראלי, עכשיו סבתא שלי ואימא שלי, הפער בין סבתי לבין אמי הוא 15 שנה סך, אז לי היו כמה סצנות שהן קשות, תראה, שאני גדלתי מגיל 9 בצפון תל אביב, אז שאימא שלך וסבתא שלך באות בגיל 15 בהפסקת בית ספר לתת לך סנדוויץ', חבזה, אנחנו קוראים לזה בטריפולטאית, עם פוחדות שאתה לא הספקת לאכול, ו... כמובן שכל האטמוספירה שם הייתה יהודית אשכנזית אירופית, או שישראל החדשה הצברית, והן באות עם סמלות של זמרות לבנוניות, ומדברות בערבית ביניהן בבליל של ערבית ואיטלקית, ובאות אליך, אתה רוצה להתאבד, כי אתה רואה, בוא'נה, הן באות אליך, והן חושבות שהן מגיעות לעולם, ואנשים מסתכלים עליהן כאילו איזה, בוא'נה, מי זה שתי הערביות שנכנסות לכאן? מה זה הדבר הזה? זה... לא קל, לא קל, לא קל, ואני נסיתי להימלט מזה, אבל זה לא תמיד היה קשה.
לא תמיד היה קל, האהבה שלי אליהן הייתה אינסופית מצד אחד, אבל הרצון שלי להימלט מהן, והאטמוספירה שבתוכה אני גדלתי, זה מאוד, היא הייתה מאוד מאוד מטריארכלית. אני גדלתי במשפחה שהדודות שלי וסבתא שלי ואימא שלי, שאמרתי, הפער ביניהם היה ממש אפילו 14 וחצי שנה. אז זה לא היה פשוט, אבל סבתא שלי, כן, היו בקווים שמאוד מאוד דומים לאמיליה, אבל אף פעם זה לא עד הסוף. כשאתה כותב ספרים, זה אף פעם לא עד הסוף. תמיד יש לך מקום לדמיון, תמיד יש את העניין של one sentence leads to another, ואתה חייב לבנות את זה. אוקיי, תודה. עידן, בבקשה. קודם כל, אני רוצה להגיד תודה רבה, היה מאוד מרתק ומעניין. השאלה שלי היא שאלה שקשורה לספר, אבל אחרי הכתיבה. אחרי הכתיבה אתה גם זוכה לקרוא את הספר שלך, וקטעים-קטעים מתוך דברים שאתה רושם שם, וזה סוג של, אם אני לא טועה, מראה, שמשקפת המון דברים, בין מהדמיון לבין המציאות ומחברת אותם ביחד, ואז בעצם כשאתה קורא את הסיפור, את הספר אחרי שסיימת אותו, אז זה משליך עליך למציאות בדברים מסוימים, זה משנה, זה נותן איזה תפנית מסוימת לחיים, כי זה הזדמנות בעצם להסתכל על עצמך, לא בהכרח באופן כולל על עצמך, אבל הרבה דברים של אני עם עצמי בספר, אז רציתי לדעת מה ההשלכות של זה אחרי זה, איך זה בונה אותך, איך זה משנה אותך, אם זה עושה את בכלל. תראה, כל ספר הוא, שאלה טובה, כל ספר הוא עולם אחר, כאילו, ואני יכול להגיד לך, נגיד, שאחרי שכתבתי את בנגזי ברגן בלזן, שזה היה דבר מאוד מאוד קשה בשבילי, מאוד מתיש, כי זה לא פשוט לכתוב ספר טוב על השואה, זה לא פשוט לכתוב ספר טוב על שואה שאף אחד לא שמע עליה, זה לא ספר פשוט לכתוב על השואה שחלק מהמשפחה שלך חווה אותו. במיוחד שאתה גדל בבית, שאמא מתעוררת בלילה, בבליל של צרכות של ערבית ואיטלקית, שהטדסקי, הגרמנים, מגיעים. אז כשאני כתבתי את בנגזי ברגן בלזן, זה היה משהו אחר, זה היה 3.5 שנים, שאני מודה באמת למשפחה שלי, שאפשרה לי, כאילו, תוך כדי שאני עובד, אני כל הזמן עובד, כן? גם הייתה תקופה של 10 שנים שהיה לי עסק, וגם אני לימדתי כל הזמן עד היום, כל הזמן בהרבה מאוד מקומות, אבל חייתי במשך 3.5 שנים, בד בבד עם החיים שלי כאן, בגרמניה ובלוב, במדבר סהרה, ובגרמניה בשנות ה-40, ואחרי בנגזי ברגן בלזן פשוט הזמינו אותי הרבה מאוד, כשהספר יצא באנגלית, הזמינו אותי הרבה מאוד להרצות באוניברסיטאות בעולם, והייתי במסע של הרצאות, דרך אגב, את מזלג התחלתי לכתוב במסע של הרצאות, היו לי ימים בודדים בחורפים, בבוסטון, בקליפורניה, בכל מיני מקומות, בגלזגו, ושם התחלתי לכתוב את המזלג, כי לא היה לי מה לעשות, אני אספר לך אנקדוטה של משהו שהוא שינה אותי ללא ספק, ואני חושב שאולי זה הדבר הכי גדול שקרה לי בספרים שלי. אני נתתי הרצאה, עשו לי ערב ב-UCLA, דיוויד מיילס עשה ערב לכבודי, המחלקה להיסטוריה ב-UCLA, ואחרי זה נתתי הרצאה ב-UCSD, זה אוניברסיטת קליפורניה, סן דיאגו, ואחרי ההרצאה הזאת מישהו שמע את ההרצאה, והוא אמר לי, אתה מוכן לבוא לבית כנסת ולתת הרצאה בבית כנסת? כאילו, אמרתי לו בשמחה, עכשיו סן דיאגו זה מקום כזה הכי פסטורלי, להויה, מי שהיה שם יודע, אני חושב שזה המקום הכי יפה באמריקה, אבל מהמקומות שאני הייתי. ובבית כנסת, כשסיימתי את ההרצאה בבית כנסת, ניגשה אליי מישהי, והיא הייתה אישה בת 85, משהו כזה, והיא אמרה לי, היא לא הייתה בחיים בישראל, הייתה יהודיה לובית, שאחרי המלחמת העולם, בשנת 67, כמו יהודים לובים אחרים, עזבו את לובה, היא עברה לאיטליה ושם היא הכירה גבר גרמני, גבר אמריקאי, והיא נסעה איתו לארצות הברית, והיא קראה לי אחרי הרצאה, והיא הייתה בת 80 ומשהו, והיא אומרת לי, יש לי כמה שבועות לחיות, אני בסוף, כאילו סרטן גרורתי בכל הגוף, וזה, הדבר שהכי, היא אמרה לי משפט שמבחינתי זה שווה את כל המעמד של הכתיבה, שיש בה הרבה מאוד בדידות, היא אמרה לי, בזכות זה שסיפרת את הסיפור שלנו לעולם, אני יכולה למות בשקט. אז תודה, אז אני יודע מה זה משנה, אז אתה מסתכל על הכל אחרת, ואני אמרתי, בוא נראה, זה היה יותר שווה לי מפרס ברנר, פרס ראש הממשלה, מזה שהייתה לי הצגה בניו יורק, מכל הדברים שזכיתי בהם. זה באמת היה הדבר שאתה אומר, בן אדם אומר לעצמו, בוא נראה, כאילו נגעת בצורה כל כך עמוקה במישהי, שבסוף חייה, שלא הייתה אף פעם בישראל. זה משנה, כן, במובן הזה זה משנה. תודה. שי, בבקשה. אני רוצה אולי פחות לשאול, אלא
להגיד כמה דברים, ואם יוסי אחרי זה רוצה הוא יתייחס. אני מכיר את יוסי מזה כשנה וחצי, כי הייתי סטודנט שלו לכתיבה יוצרת, ומאז גיליתי בו ובספרים שלו כמה דברים מאוד מעניינים, ואולי קצת בשפה, פחות בשפה האקדמית ששמעתי פה על ידי מכובדיי. הספרים שלו, אולי הדבר המאוד בסיסי, שהם סוחפים בבית כזה, יש מעט מאוד ספרים שאני נוגע בהם, שאני לא יכול להניח אותם, שהסיפור והדמויות כל כך מרתקות ועשירות, וכמעט כל ספר, לא קראתי עדיין את כל הספרים, אני מודה, אבל מה שקראתי עשה לי את זה בצורה מאוד מאוד משמעותית, ואני חושב שזה אלמנט מאוד בולט בכתיבה של יוסי, ופה אני רוצה להתייחס על הסיבה, כי אני חושב, ואני מכיר את יוסי יחסית טוב מההיכרות הקצרה שלנו, שיש בו היבט שגם דיבור פה לא מעט על המזרחיות ועל הרקע שלו, שהיא כתיבה ענווה, זאת אומרת צנועה, שיודעת לקחת את הדמויות ולהעמיק אותם, ולהציג אותם מאוד יפה, ומה שאני זיהיתי, שכמעט בכל דמות שיוסי כותב, פורצת מתוכה אלמנטים של יוסי, ולא משנה כמה הוא מנסה ככה להתרחק מהדמויות, בוודאי מהמזלג, בסופו של דבר, שאתה כותב דמות, אתה נכנס לתוכה, וכשאתה נכנס לתוכה, אז יוצא ממך אלמנטים שלך, ואני רואה את זה בהרבה דמויות שיוסי כתב, ולכן זה גם מאוד מרתק, כי הוא בחור תוסס בעצמו, מכירים אותו פה חלק גדול מהקהל, תוסס ואנרגטי ואקלקטי, וזה בא מאוד לידי ביטוי בדמויות שהוא מייצג. הדבר האחרון, שבפגישה האחרונה של, עם יוסי, שלצערי קרתה רק ערב הקורונה, הוא אמר לי שהוא עכשיו צריך לנוח ולא לכתוב 5 שנים, אז יוסי, אנחנו לא מאפשרים לך את הלוקסוס הזה, ואנחנו רוצים לראות את הספר הבא בקרוב. זה קורה, הכל בסדר. בינתיים כתבתי מאמר על תומאס ברנרד בגרמניה, שהתפרסם שמאוד שימח אותי, זה לא פחות חשוב. אוקיי. יעל קשני, בבקשה. שתי שאלות. א', ההלכות הזאת, התלישות הזאת, העולמות, עולם מחלות, ביבים, האם הפצע הזה שמלווה אותך כל חייך יכול מתישהו להיסגר? אתה מעוניין בכלל לסגור אותו או שהוא דווקא מפרה? האם בכלל ניתן לסגור את הדבר הזה? ודבר שני, עד כמה ההגמוניה הוותיקה, שזו אולי שאלה שהיא לא במקומה, אבל בכל זאת, עד כמה היא אכן מקבלת אותך? או שתאמר לי, זו לא שאלה, מה פתאום, ודאי? לא, בסדר, לא, לא, זה שתי שאלות לגיטימיות וטובות. אני אלך על השאלה הראשונה, אני לא יודע, תראי, אני יש בי הרבה מאוד צדדים של צחוקים, אני מאושר הרבה פעמים, זה לא שאני סובל, כל הזמן, אני יודע להסתלבט, אני נהנה, זה לא שאני איזה ייצור סובל, כאילו כרגע כל היום, אבל אין ספק שיש משהו בסיסי שאני לא מצליח להתגבר. שאני לא מצליח להתגבר, זה משהו בחוויית החיים הראשונה שלי, שגדלתי איתו, שהוא לא עובר לי, הוא לא עובר לי גם המצבים הכי טובים שהיו לי בחיים, והיו לי הרבה מצבים טובים בחיים, לא הכחד, וגם עכשיו שאני חי חיים מאוד בורגניים, אבל יש לי איזה משהו בסיסי, איזה פסע בסיסי שהוא ממען להירפא. אני לא יודע למה, אז הייתי רוצה מזור כללי. לגבי כמה ההגמוניה קיבלה אותי, תשמעי, אני לא עוסק בזה, הם נתנו לי פרס מאוד מאוד חשוב, שזה פרס ברנר. הספרים שלי קוראים אותם בעיקר אנשים ששייכים לאליטה נניח מבחינתם או משהו כזה. אני חושב שאירן דורפמן שהוא מבין קצת בשדה הספרותי יכול לענות על זה יותר טוב מני. אני חושב שקיבלו אותי, כן, אני מרגיש שקיבלו אותי. אבל ברור שיש אנשים שזה מעצבן אותם, שאני כותב טקסטים שהרבה פעמים לעומתיים, אז זה מטריף אותם, אז זה מעצבן אותם, אז זה קשה להם עם זה. אבל שמי, אני לא עובד אצל אף אחד, אני עובד אצל בן אדם אחד, רק אצל המראה שלי, זהו, יש שופט אחד. אגב, המאמר שכתבתי על ברנרד, הכותרת שלו בעברית, זה מאמר, הוא פורסם בגרמניה, תומאס ברנרד הוא סופר שאני מאוד אוהב, ולפני שבוע היה 90 שנה להולדתו, והטייץ הגרמני פרסם מאמר שלי ארוך מסה בעצם עליו, והכותרת של המסה זה להימנע משיפוטם של אחרים. עכשיו, אני לא יודע מה זה, בתוך השדה הספרותי הישראלי יש הרבה מאוד קבוצות ומערך אינטרסים שהוא שלם והכל, אבל מבחינת הפרסים שזכיתי בהם והקוראים שלי והערבים שעשיתי והאוניברסיטאות בעולם שהזמינו אותי לדבר עליהם, אז אני מרגיש כן, שלפחות חלק מההגמוניה, ואלה לא ספק קיבל את זה, למרות שהיה ספק שהספרות שלי מאוד לעומתית, לפחות חלק מהם. בטח כשאתה כותב באמיליה,
משפטים שהם מאוד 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 קשים, כאילו, זה, היו אנשים שזה הוציאו אותם מדעתם, כאילו, שהם כאילו מבחינתם הם כזה קובע טעם פה, משהו כזה. אבל זה לא אמור להיות שיקול בכלל, כאילו, זה לא אמור להיות שיקול של אמן, אמן צריך ללכת עם עצמו עד הסוף, בכלל הרצון להתקבל הוא דבר זר אמור להיות. אוקיי, יופי, אנחנו עם שלב השאלות סיימנו, אבל יש פה כמה אנשים שהייתי שמח אם יגידו מילה. סמי, אתה איתנו עדיין? פרש. הני? הנה, סמי פה, בבקשה סמי. סמי שלום שטרית, בבקשה. אהלן, אהלן. אני נהניתי מאוד, יוסי, ולמדתי מכולם, באמת, גם נביד, גם צבי, גם איראן, ואתה, אבנר יקר, כולם יקרים פה, קודם כל כיף לראות את, את כולם, ויוסי. אני, יש כמה סופרים, נגיד, או משוררים, שאני קורא כל דבר שהם, אני לא שואל שאלות, קורא כל דבר שהם מוציאים, ויוסי הוא אחד מהם. תודה. וזה מעט, יוסי, זה 20 שנה. אני לא רוצה לשאול למה. אולי חלק מהתשובות יש לי. אבל זה 20 שנה, זה מה שנקרא כל אחד אריה, אבל מאוד מאוד היינו רוצים, אני אישית הייתי רוצה מאוד מאוד עוד לחפון מתוך הקודח הזה שלך. נכון, זה 5 ספרים ב-20 שנה, אני צריך יותר. אוקיי. תודה. יופי. אוקיי, אני, אתה רוצה להגיד משהו? אני זובידה. אהלן, ערב טוב. מה שלומכם? אני שמעתי את מה שאמרתם ודיברתם, אני מאוד אוהב להקשיב, ויצא לי אפילו לראיין את יוסי, אבל אני אגיד שכשאני קורא את יוסי, זה תמיד מתחבר אליי מפה. אני לא צריך לחשוב. אני קורא את הספרים שלו, ואני קורא אותם 3 פעמים, כי הפעם הראשונה זה שקיקה של לשתות את המילים, הפעם השנייה זה כדי לראות את יוסי בתוך הספר של עצמו, כי אנחנו גם חברים טובים ואני אוהב אותו אהבת נפש, הוא אח בשר מוצרי. תודה. ואתה רוצה להפוך אותי לשר החינוך ואתה מכיר אותי, אתה מבין? סמי יהיה ראש ממשלה קודם כל. ויקה שר החוץ. סמי לא יתנו לעשות כלום, לא רוצה, אני מפוצץ. צריך פה נשים, אבל צריך נשים. רגע, אבל תן לי להגיד. נבית, מה זאת אומרת? ברור שנבית. נבית חייבת להיות, ברור. והפעם השלישית שאני גורא את יוסי, זה כי אני רוצה לחזור על הריגוש של הפעם הראשונה. אז אני מבין שהרבה אנשים כותבים הרבה מסות על הספרים של יוסי, ואני גם נותן אותם לסטודנטים שלי לקרוא אותם, אבל הם יודעים שכשמדברים על הספרות של יוסי, גם אצלי בשיעור וגם באופן כללי, אצלי הדבר הראשון שמתחבר זה הרגש. ואני חייב להיות מחובר דרך זה, ואני עם סמי, כאילו 5 ב-20 שנה, מה אתה עושה צחוק? תן בראש. בוא נה, יש חיים, אתה צריך להביא כסף הביתה. הנה, זה מתלונות. ותודה רבה, אבנר, אחלה של יוזמה. יופי של ערב, תודה. יופי, אני מאוד שמח על הערב הזה, אני מאוד שמח לראות את התלמידים שלנו נחשפים לספרות חדשנית, שאני משוכנע שבעוד 50 שנה היא תהפוך לקנון של הספרות העברית. אני מאוד שמח גם לראות פה אורחים אחרים שהם לא חלק מהתוכנית שלנו, ושהם נכנסו. תודה רבה שבאתם והשתתפתם. אני רוצה להודות לדוברים שלנו, דוקטור נבית ברל, פרופסור צבי בן דור, פרופסור ערן דורפמן, על הביקורות, התובנות והדברים המלאי תבונה ומרתקים ששיתפתם אותנו בהם. וכמובן תודה לך יוסי על הספרים שכתבת, על הנוכחות שלך פה, ואנחנו מאחלים לך שתמשיך לכתוב ולייצר, יש לך אין ספק קהל שמחכה לעוד. אז תודה רבה לכולם וערב טוב. אני רוצה להגיד רגע, אני רוצה להגיד שנייה לסיום, קודם כל באמת תודה לכל מי שבא, תודה לכם שבאתם, שהגעתם, ואני רואה פה אנשים שאני מכיר, ואני ממש מודה לכם, ואני מודה לשלושת הדוברים הנהדרים והנפלאים שלימדו אותי, ואני מודה לך הכי הרבה אבנר שאתה יזמת את האירוע הזה, ורמת אותו, ואני ממש ממש אסיר תודה על הדבר הזה,
זה היה ממש ממש מלמד ומשמח עבורי, המפגש הזה. זהו, תודה רבה לך, פרופסור בן זקן היקר. זו הייתה חובתי. תודה לכולם. לילה טוב.